מי עוד רוצה לשאול שאלה פה? אין גברים? אין גברים? רגע, רגע, לא, הוא רוצה ללכת רבי שמעון בר יוחאי, רגע. יא וואי וואי. הלו. תן לו בנזין. אחד. כבוד הרב. לא, לא מצחיק, לא. לא, לא רוצה שיראו את הפנים שלי. אני בן אדם, וואלה בן אדם, אבל לא קשור לכל מה שאתה רוצה. אני מאמין, מאמין, וואלה מאמין. מאמין, מאמין ברסמי מאמין. מתנה, מתנה. לא, לא, רב. מאמין, מה זה מאמין? וואלה כמאמין ברס עמק מאמין. השתם. מאמין, הרב. כן. מאמין, מה זה מאמין? אבל דבר אחד, מה זה דבר אחד? אין לי כוח, אין לי כוח. יגיד לך, אני קם בבוקר, קם בבוקר, אין לי כוח. אין לי כוח להתפלל, אין לי כוח, אין לי כוח. גם יש לי עבודה, לא יקום לעבודה, אין לי כוח לקום לעבודה. אין לי כוח, אין. גם אחרי שתנח, אין לך כוח? אין כוח לכלום. כלום. אם יש לי עבודה, נניח תפילין, בלילה מבוא לתפילין, אין לי כוח לקום, ולהניח את התפילין, אין לי כוח לנוח אותם. איך זה יכול להיות? אין לי כוח. אתה יודע מה? עכשיו די. בן אדם עצלן. אני אתן לך ברכה עכשיו שתהיה זריז. בסדר? אין לי אותה, ואם אני זריז, אני מברך אותך שתהיה גם זריז. יאללה, שתהיה. מה השם בשם האמא? יהודה בן מרים. יהודה בן מרים, תזכה להיות זריז. אמן. ונראה אם בזריזות תחזיר את המיקרופון. יאללה. וואללה, זריז. יאללה, זריז. חזק וברוך. כן, מי עוד? כן. בוא נגיד, למה באת לעולם? אני? למה באת לעולם? אני או אתה? בשביל מה? בשביל לסבול? בשביל מה? לא הבנתי, אני או אתה? בשביל מה? בשביל לסבול? בשביל לחיות? בשביל נידה? בשביל 9 חודשים לסחוב בבטן, ואז יוצא בן אדם, ואז גודל? בשביל מה את כל התחרות הזה? בשביל מה? אני אגיד לך. בשביל מה כל התחרות? ברסול, באורגינל. למה כל התחרות? אני אגיד לך. למה? תראה. למה? בן אדם בא, חי, נושם, מביאים לו במה, בוא תציג, בוא תחיה, בוא אלך סול, מה, למה? הוא חי, נושם, באמת, ואחרי זה לא זוכרים אותו, ורק יש לו כתב, איך אומרים? אריה בן זקן. הורסו, למה? זהו. סתם, קדוש ברוך הוא מביא בן אדם בשביל לסבול. זהו. קדוש ברוך הוא מביא בן אדם בשביל לסבול, תכלס. למה? למה צריך את זה בכלל? למה? למה? למה צריך את זה? למה? בסדר, תן לו לענות. לא, לא, השאלה לא נגמרה, חכה. לא, תענה, תענה. אם תיתן לי, אני אענה. אתה מושך. אני מושך. בסדר. אתה לא גומר. טוב, שחרר, יאללה. עכשיו תקשיב, הקדוש ברוך הוא הביא את האדם לעולם בשביל לקיים תורה ומצוות ולזכות לגן עדן. זה שהוא סובל, זה בגלל שהוא למה טיפש. למה הוא מביא את הבן אדם? בשביל גן עדן. למה? לא צריך, לא תביא אותי. אל תביא אותי, לא רוצה לבוא לפה. הבנתי. לא רוצה לבוא לפרסדור הזה. וואלה, כליסטים, פלישתים, ישמעאלים. הרב אמק נמצא בעולם הזה. נכון. לא רק אמק, כליסטים ופלסטינים. מפלסטלינה. כל אחורים, אתה מקבל דקירות. מכל הכיוונים. כן. למה? למה? אני אגיד לך למה. למה צריך? לא רוצה. שלא יהיה עולם. שלא יהיה עולם. למה צריך את זה? נכון. עוד מעט לא יהיה. רק לסבול. זה מצחיק, זה כן. לא, זה שאלה. זה מצחיק, זה מצחיק, זה כן. זה לברוח. שאלה. בן אדם שצוחק בורח. אתה באת לעולם בשביל להיכנס לגן עדן בלי ליסטים, בלי פלישתים. אז לא צריך את כל התהליך. אם לוקחים כדורים, זה מה שרואים ליסטים ופלישתים. אז ניקח כדורים וניכנס. אז אם לא לוקחים כדורים, רואים את האמת, לא תסור. והכדור עושה את זה, פיצוצי. הכדור לא קשור, הכדור זה בחוץ. קשור. הכדור זה בלחוץ. הכדור עושה את פלישתים ליסטים. לא. הכדור זה מחוץ לעולם, הכדור זה משהו אחר, הכדור זה איך אומרים? לא הכדור הגדול, הקטן אני מדבר. לא, הקטן אני מדבר. לא, אתה בא, זה חז ושלום. כן. חז ושלום, זה מצחיק, זה כן. טוב, עכשיו אני יוצא לטריפ, שימו לב מה אני עושה. קדימה, חבר'ה, איפה אתם? תביאו לי, תביאו לי, נו, נו.
בן אדם לוקח פרה, שוחט אותו כשר, מוכר את החלקים הכל, אחד עושה ברכה ואחד לא עושה. שתי מוכרים. מה קורה עם הנשמה? עולה, יורד, נשאר? הנשמה של מי? של הפרה. לפרה אין נשמה. לא אין נשמה, אז למה צריך לברך על הכל? מה זה יעזור? לפרה יש נפש. נפש, נו. נפש זה לא נשמה. נשמה זה... מה קורה עם הנפש שלו? נשמה... אתה מתערבב כנראה עם נושא גלגול נשמות. בטח שמעת פעם את המושג שאם מברכים על דבר והיה בו גלגול נשמה, אם מברכים אז הנשמה מתקנת, ואם לא מברכים אז הנשמה לא מתקנת. זה לא מדובר על הפרה עצמה, זה מדובר על נשמה של מגולגל שנכנסה בתוך פרה והיא יכולה להשתחרר ולהגיע על תיקונה בעזרת הברכה. זה המדובר. אבל הפרה עצמה אין נשמה, יש לה נפש בהמית שברגע שהיא נשחטת אין כלום, לא נשאר ממנה שום דבר. היא לא נבראה כבריאה שצריכה לחיות חיי נצח, היא רק באה למטרת האדם. כל הבריאה נבראה לצורך האדם, ורק נשמת האדם היא נשמה נצחית, כל השאר אין בהם נשמה נצחית. Do you understand? ולילה Thank you. הייתי רוצה הסבר על המשפט רשע וטוב לו וצדיק צדיק ורע לו ורשע וטוב לו. הבנתי. הוא רוצה הסבר צדיק ורע לו רשע וטוב לו. בקצר. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז רובו זכויות, מיעוטו עוונות, חטאים יותר נכון. אין רשע גמור שאין לו אפילו מצווה. אז רובו עבירות, מיעוטו זכויות. הקדוש ברוך הוא לא עושה עוול, למדנו. והוא לא מבטר, רק הם עושים תשובה. אז לכל אחד הוא צריך לתת כפי משהו. תשאל את הרשע, אתה רוצה שכר? אגיד לך כן. איפה אתה רוצה שכר? אומר פה, אכול ושתו כי מחר נמות. הרשע הרי לא מאמין בעולם הבא, אם היה מאמין היה מכין מצוות לשם. הוא לא מאמין, רוצה לחיות חיי רגע, חיי שעה. איפה תהיה ההנאה שלו בעולם זה? הקדוש ברוך הוא משלם לו את כל שכרו בעולם זה, לכן אתה יכול לראות אותו מסתובב עם יגואר ויש לו מסעדות והכל, אבל כל החבילה מחכה לו לכשייצא. הצדיק כל עמלו זה לעולם הבא, אבל יש לו קצת עבירות שהוא צריך להתנקות מהם. תשאל אותו, איפה אתה רוצה עונש? בעולם הבא או בעולם הזה? בעולם הזה עדיף לגמור פה ומהר מאשר להתייסר לאורך זמן. לכן הוא מקבל עונשו כאן וכל שכרו ממתין לו לך שיצא. לכן כתוב, הוא משלם לשונאיו אל פניו להאבידו, מי שהם לא עושים את מצוות השם. הקדוש ברוך הוא משלם להם את שכרם, אבל אל פניו, עכשיו לפניו בעולם הזה, להאבידו מחיי העולם הבא. ואילו הצדיקים, שומר חסד לאלפים, לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. ושם שומר להם את שכרם. בפסוק אחד שניים אומר דוד המלך את הכל. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. איך זה בפרוח רשעים כמו עשב? ויציצו כל פועלי אבן, הוא עונה, להישמדם עדי. כיוון שמצליחים פה, נשמדים עדי עד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא משלם לכל אחד ופורע מכל אחד. רק לצדיקים בעולם הזה האיסורים והשכר שם, כמו שאתה אומר בתפילה, ודע מתן שכרם של הצדיקים לעתיד לבוא.
והרשעים שרוצים את שכרם בעולם הזה, נותן להם כאן. אבל זה לא נכון לומר שכל צדיק רע לו, זה גם לא נכון שכל רשע טוב לו. אנחנו מכירים רשעים הרבה בבתי סוהר, וסובלים מסורים, ואנחנו מכירים צדיקים רבים שחיים בשפע ובנחת בלי שום בעיה. רק השאלה זה על המיעוט מכל צד, וגם על זה יש את התשובה שנתתי לך. בסדר? אקסלנט. כן. אחרי יציאת מצרים, אתה אמרת ש-80% נשארו במצרים, למרות כל המכות שאלוהים נתן, וזה לא, בכלל לא הזיז להם, כי 80% נשארו. נכון. ה-20% שיצאו, היה להם air condition, היה להם לחם והיה להם בשר. והם גם עשו את עגל הזהב, וגם בגדו, וגם לא הלכו בדרך התורה. אז אני לא מבין, 80%, אם אני הולך לבחינה במתמטיקה, לדוגמה, ואני לא, מצליח 80%, אני הפסדתי. אני לא מקובל. עכשיו, נוסף לזה יש לך גם את ה-20% שלא מקבלים את זה, כי בהר סיני, מה שקרה, הם עשו את העגל. וזה 20%. אז על אחת וכמה שהיום יש אוכלוסייה כל כך גדולה של יהודים שהתרחקו. אז הם שראו והיו שם לא קיבלו את זה. אז מה אנחנו? שאלה יפה מאוד. אבל היא לא תעזור לך להתחמק. אני אענה לך עיוני. אתה רואה אחד מקבל מכה, בזהירו אותו. אתה תמה עליו, מה, הוא לא מבין עניין? אמרו לו, שיתנו לו מכה, ואף על פי כן לא נזהר. אתה רואה אחד שנזהר באותו מעמד, ואחרי כמה זמן מזהירים אותו גם. והוא מתפתה כמו הראשון, ומקבל עוד מכה. ואתה תמה עוד יותר, ואומר, מה קרה לו? מה, הוא קוקו זה? הוא לא ראה את ה-80%. ואתה היום, אחרי 3,300 שנה, שמעת על עוד הרבה מכות, כולל השאלה של אברהם, המכה האחרונה של השואה הנוראה. ואתה אומר, מה, עוד לא הבינו? ואתה עומד אחרי 3,300 שנה ואומר, אז איך אני, שראיתי כל כך הרבה מכות שקיבלו, לא יהיה כמוהם? אתה צריך להגיד בדיוק הפוך. אם הם קיבלו כל כך הרבה מכות ולא הבינו, לפחות אני אבין. הבנת? לא בדיוק, אני אחזור, אתן לך עוד מכה. אדם שרואה שאחרים מתייסרים מדבר מה, ודאי שצריך להתרחק. זאת השאלה שלך כואבת, אני מסכים איתם. כבר ה-20% היו צריכים להבין מה 80%. מה צריך עוד? אחד הכניס את האצבע לחשמל מת, השלישי גם הכניס, והחמישי והשביעי. עומד התשיעי ואומר, מדהים, איך אנשים לא קולטים? והוא גם מכניס את האצבע ומת. מדהים. עכשיו הבנת אותו בעוד דוגמה. התגלות של אלוהים, הרי הוא התגלה, כן. נכון, נכון, ראו את זה, נכון. למה פה אנחנו לא רואים את זה? אני אגיד לך למה לפני 3,000 שנה, אני אגיד... אם אני אעביר לך פה סיסמה, אני אומר לבחור פה לידי משפט, עד שזה יגיע אליך, זה כבר יהיה משהו אחר לגמרי. זה נכון. מה שקרה בתקופה של 5,000 שנה. בוא, תעמוד רגע, אני רוצה לראות לך משהו. קודם כל לא היה טלפון שבור אצלנו ואני אוכיח לך, אבל לפני כן אתה אומר למה הוא לא עושה ניסים. אתה בעצמך אומר שהניסים של מעמד הר סיני לא עזרו להם. אז גם לך מן הסתם לא יעזרו. רגע. אבל אני יודע שהקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא מבינים בניסים, לכן הוא לא מבזבז אותם עלינו. אני אתן לך דוגמה. הנה, תסתכל את היד שלי, אתה רואה? אני שם מניח אותה על השולחן. ואני שואל שאלה. האם כרגע מה שהאצבע שלי זזה, זה נס או טבע? זה הטבע. טבע. אם אני אומר לקוס, קפצי, והיא תקפוץ, זה נס או טבע? נס. נס. אתה רואה שאתה לא מבין בניסים.
אני אסביר לך למה. תראה. אם אתה אומר לה שהיא תקפוץ והיא קופצת, כן? זה נס. נכון. עכשיו בוא תראה, וזאת אני לא אומר לה כלום והיא קופצת, זה עוד יותר נס. לכן צריך להבין. זה חלק מהמוח שמעביר לך פקודה. ככה אתה מבין. אבל אתה צריך להבין. אבל אם הקוס... איך מוח מעביר פקודה? מי מעביר למוח את הפקודה לעביר לאצבע? זה כבר נושא ביולוגי. זה חוץ לביולוגיה. הביולוגיה זה מהמוח לאצבע. אבל מי שולט עליה? זה הנס. לכן אדם לא מכיר את בוראו. הקדוש ברוך הוא אומר, מבשרי אחזה אלוה. אני מסתכל לך, אני בנוי, אני רואה את הקדוש ברוך הוא. תא אחד שלנו, תא אחד שנמצא בנו, מורכב ממיליונים מיליונים תאונים קטנים, שבכל תא כזה קטן, יש שם נחיל שמשני צידיו גופיפים זעירים תואמים, בהם הנקראים כרומוזומים, שמעבירים את התורשה מאב לבנו וכו'. איזה מכשירים זעירים היה צריך להשתמש היוצר בשביל לברות טעון כזה? או להבין את ה-DNA שאוסף בתוכו זיכרון של ספריות של עשרות אלפי ספרים בתוך טעון קטן קטן. פלאי פלאות. בא האדם ואומר, ביולוגיה. כן, רק מי עשה את המילה הזאת שמקפלת בתוכה את כל הפלאים? זה הבעיה שלנו. אנחנו לא יודעים להתפעל מהקרוב אלינו. זאת הבעיה. היה אצלי יהודי שבא עם בנו. הבן מאוד בוכה. אתה יכול לשבת אם אתה רוצה. מאוד בוכה. למה? הוא הולך לניתוח בגרמניה. שאלתי על מה? אז הוא שולף לי את היד של הבן, בן 17, ומראה לי שהוא נברא בלי שלוש אצבעות אלה, רק הצדדיות בשתי הידיים קיימות, הוא נברא בלי שלוש ובלי שלוש. הוא הגיע לגיל שכבר לא נעים, מושיטים לו יד, והוא מוציא שתי אצבעות. אז הם הולכים לניתוח, והילד פוחד, והם ביקשו ברכה. שאלתי אותו, כמה עולה הניתוח? אמר לי, $500,000. וזה לא יהיה אותם אצבעות. יש אנשים אומרים, תאמין לי, אין לי גרוש, תפרן, כבר שבועיים לא נכנס כלום. מה תפרן? $500,000 יש לך ביד, ואתה לא יודע להעריך. אנחנו יודעים להעריך בכלל מה יש לנו פה. אנחנו לא יודעים להעריך, לא יודעים להגיד תודה, לא יודעים לברך שהכל נהיה בדברו. זאת הבעיה. אדם שחי בזכות הקדוש ברוך הוא כל רגע, ובכוחות שהוא נתן לו משתמש נגדו. אתם תארים לכם כזה דבר, איזה חוצפה. אדם גמד 1.70 מטר. מהבניינים אצלכם פה לא רואים אותו בכלל. מהירח לא רואים את הכדור בכלל. והקדוש ברוך הוא, שמי השמיים לא יחלקלוך, ועומד לו זעתות כזה, ואומר, לא בא לי. אני לא בקטע הזה. אתה לא בקטע הזה? יקחו אותך לקטע אחר, אין בעיה. כן, שאלה שם, תנו לו מיקרופון. יש לי שאלה קטנה, האם להיות יהודי, חלק מזה זה גם לשנוא את הגויים? חלילה וחס. השאלה היא, למה למשל עלינו לשבח כתוב? חול בני בשר. שהם משתחווים לאל ולאל לא יושיע.
למה אנחנו אומרים שהם משתחווים להבל וריק? הרי זה הבריאה של הקדוש ברוך הוא, זה הקדוש ברוך הוא יצר את האדם מצלמו. נכון, בצלם אלוקים עשה הקדוש ברוך הוא את כל ברואיו, אבל זה עדיין לא אומר שהם עושים את מה שנכון. לדוגמה, מה שכתוב שהם משתחווים להבל וריק, ואנחנו להבדיל משתחווים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הבל זה מסמל את המוסלמים. הבל יש להם חמש תפילות ביום, היי, שני חגים זה בית, ולמד 30 יום רמדאן, זה הבל. וריק, וריק זה גימטריה ישו, הנצרות. הם משתחווים להבל וריק, ואנחנו משתחווים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם הם היו מקבלים את התורה כמונו כשהציעו להם, אז גם הם היו משתחווים לפני מלך מלכי המלכים. הם לא לקחו, מה נעשה? הבל וריק, אשר לא יועיל ולא יציל. הבנת? אבל מפה לשנאת הגויים המרחק גדול, ואין לסנוע שום אדם בעולם, למעט הרשעים שנלחמים נגד הקדוש ברוך הוא. שעל זה אמר דוד המלך, הלא משנאיך השם אשנא, ובתקוממך את קוטט, תכלית שנאה שנאתיים לאויבים היו לי. כן. Just a minute. לא מתאים תימני עם אנגלית, אה? כשנתת דוגמאות בהתחלה... אתה תימני מיוחד אתה, עם כובע. כן. כשהסברת בהתחלה על ההבדל בין המקביל והמוגבל, ואמרת שכל דבר מוגבל, הגעת עד לכדור הארץ והגלקסיז, מה עם היקום, היוניברס, איפה שהכל נמצא? האם זה מוגבל או מקביל? אם זה מוגבל, מה יש מעבר לזה? אם זה בלתי מוגבל, מה ההבדל בין זה ובין אלוהים? זו שאלה ראשונה. תשובה, רגע, קודם כל תשובה ראשונה. תודה. ברור שהיקום מוגבל, כי היקום קם על ידי הבורא שבראו, והוא נוצר יש מאין, ויש לו סוף וקצה. היקום נמצא בקדוש ברוך הוא, לא הקדוש ברוך הוא נמצא בעולמו. כי ביה השם צור עולמים, העולמים נמצאים בתוך מהותו של השם יתברך. זה שהגלקסיות והיקום מוגבלים זה ברור, משום שאם יש דוגמה, כן, אני אומר לך בתחום שאתה יכול לראות ולהרגיש, אם לדוגמה עכשיו החלל של החדר הזה, כן, המנורה הזאת תופסת מקום, פשוט היא מגבילה את החלל במקום הזה. כל גוף או עצם שנמצא בחללו של עולם, מגבילו. הבורא יתברך אין לו הגבלה, משום שאם הייתה לו הגבלה, הוא היה מוגבל על ידי אחר שהגבילו. זה כבר הסברנו בקטע הקודם. לכן הוא שונה מעולמו שברא. אם שולחים חללית, היא תגיע לגבולות של היקום? כן. יפה. מה יש מעבר לגבולות האלה? שום דבר. מה זה שום דבר? שום דבר הזה זה סוג דבר שאין אנחנו מכירים בו. אבל אם אנחנו קוראים לחללו של עולם מהות, אז המהות הזאת נפסקת שם. זאת אומרת, כמו שתגיד, יש פה חמצן, וככל שעולים למעלה מתמעט החמצן, אז מעבר לזה יש מציאות שאיננה מציאות שאנחנו מכירים. תופסת מקום, יש לה נפח, אין לה, זה מעבר לגבולות שלנו. אבל לעולם שאנחנו מכירים יש גבול. שאלה שנייה, תודה. שאלה שנייה, האם הבריאה נעשתה לפני 5,000 שנה? כן, ואיך זה מסתדר עם המדע? לא, אני יכול להבין, אבל האם זה, זו הדעה כן. של, של, היהוד, היה, של היהדות? כן. אוקיי, שאלה, תודה. בפרקים שאתה ציטטת על השכר והעונש, בשכר לא מוזכר, עד כמה שראיתי, גן עדן, או חיים שאחרי המוות. כל השכר הוא בצורה מאוד פיזית. גשמים בזמן,
יבול בזמן, אוכל טוב, מסיבות. נכון. אבל שום דבר מעבר. האם כל השכר הזה נמצא רק בספרים ש... או בתורה שבעל פה, ואם אי אפשר למצוא לפחות רמזים בתורה הכתובה? ואם אני יכול גם להגיד את השאלה האחרונה, ואחר כך לשבת ולשמוע, כי זה מאוד מעניין. אתה התכוון לשבת גם, אני רואה. בכיף. השאלה האחרונה זה, מה הדעה שלך לגבי המשיח? בסדר. תודה. ובכן, לגבי השאלה שלך, השלישית, שבה אתה שואל למה הבטחות התורה הם בדברים גשמיים ולא רואים פסוקים שמדברים מגן עדן ממש, בזה דן הרמב״ם, והוא מביא את זה שהבטחות התורה, כמו שקראנו פה חלק מהם, מובאות שייתן גשמים בעיתם, בארץ תיתן את יבולה וכל הדברים האלה. למה אומר הקדוש ברוך הוא כך? שאם אתה רואה בחוש דברים שהטבע מתנהג על פי מעשיך, אין לך דבר יותר ברור כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לך אריכות ימים וחיי נצח. זאת אומרת, אם אני יכול לנסות לראות שהקדוש ברוך הוא מקיים הבטחותיו בדברים שלכאורה לא צריכים להיות מושפעים ממעשיי, ממילא אני אבין שהדברים האחרים ודאי שהוא יקיים אותם. לעומת זאת, דתות אחרות, הן באות ומסבירות, יש גן עדן ויש גיהנום נקודה. אבל להוכיח למאמינים שלהם פה בחיי העולם הזה, שעל פעולה כזאת מקבלים כך ועל כזאת מקבלים כך ורואים את זה בחוש, אינם יכולים להבטיח. זה ההבדל. ולכן הקדוש ברוך הוא קרב אלינו את ההבטחות שהתורה יעדה לעם ישראל, ואנחנו חוזרים על זה בשמע ישראל כל הזמן. כל שמע ישראל שאנחנו אומרים, זה הבטחות שאם אנחנו נעשה את מצוות השם, נקבל שכר בעולם הזה שאנחנו רואים אותו בחוש, וכן הלאה. עכשיו, גן עדן כן מוזכר, אבל מוזכר גן עדן התחתון. יש גן עדן תחתון שזה בעולמנו זה, שלא ניכר ונראה לעין בשר ודם, רק שהוא נפשט מהחומר. הוא מביא על זה ברב פעלים תשובה בן איש חי, היכן הוא מצוי, מה גודלו וכו', ומביא מקורות לזה. זה גן עדן התחתון. יש גן עדן העליון, שזו דרגה יותר גבוהה לצדיקים שלמים יותר, שהם זוכים להגיע לשם. וגם צדיקים שהם פחות, בראש חודש ושבת, זוכים לעלות לגן עדן עליון. זה לשאלה הזאת. ולשאלה האחרונה, מה אני אומר על משיח? אני אומר שאני מחכה לו בדיוק כמוך. כן, בבקשה. אם הבנו שהייעוד של היהדות, או בכלל של הבורא, זה בתכלית הסופית גן עדן, לכן העולמות העליונים, אז איך נכנס לתפקיד הייעוד הכללי והסופי הגוי? מי שאינו יהודי. מי שמקיים שבע מצוות בני נוח, הרי זה בין העולם הבא. גם אנחנו היינו חייבים בשבע מצוות בני נוח, רק אנחנו קיבלנו על עצמנו את התורה הקדושה עם תרי"ג מצוותיה. השכר שלנו הרבה יותר גדול וגבוה משל הגוי, אבל גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, יש לו גן עדן בדרגה פחותה, ואלה ששומרים זאת נקראים חסידי אומות העולם, כמו שאומר הרמב״ם. זאת אומרת, גם לו יש ייעוד באותה תכלית, רק בדרגה נמוכה יותר, כפי השתדלותו ומעשה. זאת אומרת שגוי שלא מקיים את שבע המצוות בנוח, עובר... אין לו חלק לעולם הבא. עובר גלגולים? יש מצב של גלגולים גם אצל אומות העולם, אין לי בזה הסבר למה. אבל יש. אם זה בשביל ללמדנו, שאנחנו נראה כמו הסיפור הזה, או דברים נוספים אחרים, אין לי ידיעה בזה. תודה. כן, בבקשה. כל אדם שנמצא בגולה, הוא הגיע מסיבה כלשהי. השאלה שלי, זה עונש? זה חלק מגלגול הנשמה לחיות בגולה? שאלה מאוד מורכבת. בדי שכל מי שהגיע לאן שהגיע זה בגלל שאפשרו לו להגיע ולא מנעו ממנו את ההגעה.
אדם לא יכול לזוז כהוא זה בלי שניתנת רשות מן הבורא להגיע, אבל זה לא אומר שאם הוא הגיע זה מה שרצו ממנו, כי הבחירה ניתנת גם לאדם לבצע עבירה ואין הקדוש ברוך הוא מסכים איתה. זאת אומרת, אם אדם הגיע לאמריקה הוא לא יכול להגיד שמע, זה הגורל שלי, עובדה שאני פה. לא, אתה רצית לבוא לפה. יש אדם שנאנס לצאת לחוץ לארץ, לדוגמה אדם שחלילה הוא חולה במחלה קשה של אסמה, ואז אומרים לו תשמע, האוויר היחידי שעוד יכול להאריך את ימיך זה במקסיקו, ואז הוא נוסע למקסיקו. למה? כי שם האוויר מתאים לחולה אסמה. זה אונס וזה נגזר עליו, המחלה באה בשביל שהוא יגיע לשם. ואני מכיר יהודי תלמיד חכם שהוא הגיע לשם בגלל מקרה כזה, והיום הקים קהילה גדולה מאוד לבעלי תשובה. אז ההשגחה גלגלה שמהעונש הוא היה צריך לקבל ממחלת האסמה, הגיע לו תיקון כזה גדול ועם שכר כזה עצום, שמי שיודע לנצל אותו מרוויח. יש אדם שלא, אמר בארץ לא מתאים לי, רוצה להרוויח יותר כסף, או שאמר שיש משפחה, מצא תירוצים וטס, ואחר כך הוא אומר גזירה. כן, רק מי גזר את הגזירה? אתה החלטת לעלות למטוס. זאת אומרת, ודאי שמקומו של כל יהודי זה בארץ הקודש, ודאי, אבל גם בזה יש חשבונות, מתי לעלות, איך לעלות, באיזה מצב, האם יוכל להתמודד או לא. לא פיננסית רק, כי הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס בכל העולם כולו, ואין הבדל לקדוש ברוך הוא לפרנס בישראל או בקנדה, אין לו בעיה. יש עשירים בקנדה ויש עניים בקנדה, יש עשירים בישראל ויש עניים בישראל, וזה לא נקבע בגלל הביזנס. לא המעשים היומיים קובעים מזכורתו של אדם, זונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד אחרית שנה לפי הזכויות והעוונות שלו. לכן זה לא משנה איפה הוא נמצא, הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את הכל, גם נמלים, גם מקקים, גם פינים, גם ג'ירפות, גם דגים, גם עופות באוויר, לכולם הוא נותן מזון בעיתו. אז גם לכל אדם הוא ייתן את המנה שהוא צריך בשביל לחיות. אם הוא גזר עליו בחיים שיחיה, הוא ייתן לו מזון. אם הוא לא גזר עליו חיים, גם אם מפריש דר מלא, הוא ייקח אותו. זאת אומרת, לא האוכל מחיה את האדם, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. עכשיו, אם לעלות לארץ ישראל, ודאי שזו השאיפה והרצון האלוקי שכולנו נהיה שם. ברור גם שמי שלא יזכה לעלות מעצמו, יגיע הזמן שיזכו כל ישראל שהקדוש ברוך הוא יקבץ את כל הגלויות. אבל אני אומר לכם מראש, יהיה תור כזה גדול והמטוסים מועטים ויצטרכו לחכות שנים הרבה בתור. וכשיהיה כבר משיח בישראל, אז חבר'ה פה רק ישמעו עליו. יש כאלה שיחיו כבר בצלו. לכן תעשו את החשבון כל אחד. אבל צריך לדעת, מי שמאמין ובוטח בשם יוצא לדרך. כתוב ארץ ישראל נקנית בייסורים, זה קשה לעלות לארץ ישראל, זה קשה, ולא בגלל שהסגולה של ארץ ישראל שהיא נקנית בייסורים. אין דבר כזה לבוא לישראל בלי ייסורים. גם תורה נקנית בייסורים, וגם עולם הבא נקרא בייסורים. יש דברים שזהו, זה הסגולה שלהם, ככה זה עובד. ועדיף מוקדם יותר ממאוחר יותר, כי זה יותר קשה, מתרגלים במקום, ההרגל עוד יותר, הנוחיות כבר, את משקיעה פה, קשה לעזוב, אחר כך מניעות ואחר כך זה, וחבל שחס ושלום אחר כך רק הארון יגיע. כדאי להגיע עם ארונות, עם כיסאות, עם שולחנות, ולא בארון אחד. השאלה אבל אם הבעל לא רוצה, מה עושים? מה עושים אם הבעל לא רוצה? לא מתגרשים. לא, אני לא אמרתי להתגרש. תראי, זו שאלה ספציפית, צריך להכיר את הבעל וצריך להשפיע עליו דרכי נועם. ותדעי לך,
אפשר לקנות בעל. צריך רק להיות אישה חכמה. חכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידיה תהרסנה. אישה חכמה יודעת להשפיע על בעלה. כשאת צריכה לפעמים לקנות משהו, קצת ניגונים, והוא נותן. ואם הוא קמצן? אם הוא קמצן. אם הוא קמצן זה קצת בעיה. אבל תגידי לו שיש הזדמנות עכשיו לקמצנים של הבחירות, ב-180 דולר יש כרטיס טיסה. אני רוצה רק... אני מכירה אותך לא מהיום. זה לא הפעם הראשונה. אני שומעת אותך בקלטות יום ולילה. אולי לכל אלה שנמצאים פה זו הפעם הראשונה. לא, לא, לא. לראות אותך, הם ראו אותך רק היום. רגע. מי שומע קלטות שירים את היד. כן, תמשיכי. חשבת שאת לבד, אה? מה קורה אם והיה יש מטרת נישואים והבעל גר פה, מעולם הוא לא גר בארץ, והיא חייבת לבוא לפה, בתנאי אחד שמותנה לה, לגור בגולה. אני לא מעוניין להתחתן ולעלות. מה קורה? ככה את הסכמת איתו מההתחלה? אתה אומר שאסור להישאר לבד וכדאי להתחתן כשמוצאים דבר טוב. נכון. את צריך ללכת בעקבות הבעל. בטח, עד שמוצאים קמצן, זה לא פשוט. אם זה היה תלוי בי, מעולם לא הייתי מגיעה לפה. אבל זה הנסיבות הביאו אותי לפה. כל זמן שאת כרגע נשואה לבעלך והוא לא רוצה לעלות בכלל, את כרוכה איתו, ואת נקראת אנוסה. ואז אני מוצאה אותו גם מדי חובה בתפילות? מה, גם זה את צריכה לעשות לו? איפה הוא? הלוואי והוא היה מבין עברית. גם זה הוא לא מבין. אני רואה שהוא קמצן בכל. הוא חלק מהסיפור שפה האדם הזכיר, אנחנו צוחקים ו... אני יכול לדבר איתו? זה שריד השואה. אני יכול לדבר איתו? לדבר איתו? כן. ברצון. טוב, אני עוד מחר פה, תדברי עם החבר'ה שלי, נראה עם האנגלית העלגת שלי, מה נעשה איתו. לא, כי הוא שריד של שואה. בסדר, כולנו שרידים. אבל אתה מדבר על זה קמצנות מבחינת דת, מבחינת הכל. הוא סך הכל גדל עם אמא. הבנתי, אצלו אני מבין, זה בעיה אמיתית. כן, מי שגדל שם, מעבר את זה, זה לא קמצנות, זה הערכה לחיים ולמעט שבמעט להסתפק ולשמור מהטראומות שעבר. זה ידוע. אבל בכל אופן, בסדר, אני מוכן לדבר איתו. גם כאלה, בעזרת השם, אפשר לפעמים לשחרר. תודה רבה. כן, בבקשה. כן, אתה אמרת שהבורא העולם יכול להכל. עכשיו הוא ברא אותנו, הוא ברא חלק, כל אחד, כל יש לו יהדות. הוא ברא את היהודים. עכשיו ביהודים הוא חילק אותם לשתיים, יש את החסידים ויש את החילוניים. עכשיו, למה הוא לא רק עשה חסידים? يعني זה היה חוסך הרבה בעיות, לא? ובכן, הקדוש ברוך הוא לא עשה את החלוקה. אז מי עשה? כל אחד בוחר. אחד החליט להיות חסיד ואחד החליט להיות חילוני. לדוגמה, מה אתה היום? שומע מסורת. אז יש עוד סוג אחד. זאת אומרת, אתה החלטת להיות שומר מסורת ותו לא. אתה החלטת לא להיות חילוני גמור, ולא החלטת להיות חסיד גמור. נכון.
זאת אומרת, אתה מחליט. הכל צפוי והרשות נתונה, הקדוש ברוך הוא נתן רשות לכל אדם לבחור. לכן הוא אומר לו בתורה, אם בחוקותיי תלכו, זאת אומרת, זה תלוי בכם, אם תחליטו ללכת, יהיה לכם כך וכך. ואם לא תלכו, סימן שזה מסור ביד האדם להחליט לאיכן הוא רוצה ללכת. ועל זה יש שכר ועונש. נו, בסדר, אבל אתה אומר שכולם צריכים ללכת בדרך היהדות. לא אני, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, אז למה לא כולם הולכים בדרך היהדות? אני שואל אותך, למה אתה מסורתי? אני שואל אותך. אני חסידי. אתה יש לך שלובות. אבל אתה, למה לא? כי ככה החלטתי. גם אני. אבל אתה פה לענות לי על התשובה שלי. אני את... לא קיבלתי תשובה. אתה רוצה להיות חסיד? בלי נדר. בוא, הנה, בוא נתחיל, בבקשה. בוא. ברוך אתה אדוני אלינו מכל עולם שחיינו והגענו וקיימנו והגענו לזמן הזה. תזכה לעלות מעלה מעלה. בחורה כשהיא מתחתנת צריכה לחסות את השיער שלה, ומשהו שאני לא מבינה זה למה לחסות את השיער עם פאה, שהיום הפאה השיער כל כך יפה, יום היא בלונדינית ויום היא ג'ינג'ית ויום היא... יש לה... באמת, כל יום זה משהו אחר, היא רוצה שיער קצר, זה יפה, זה מושך, הם אומרים שהשיער זה מושך בחור, זה מושך בחורים, זה בסדר, אני מסכימה עם זה. לחסות את כל השיער עם צעיף, זה משהו שאני מקבלת, כמו הסבתות שהיו לנו כשאנחנו מסתכלים על צדקת וזה, אני רואה, זה, היום אני רואה שיער ארוך עד לפה, ושיער ככה, ופתאום יש יותר יפה מהשיער שיש לה באמת. יש לי שאלה, את נשואה? לא, אני לא נשואה. את תלכי עם כיסוי ראש? אני לא יודעת אם אני אלך עם כיסוי ראש, אבל אני, מה שבאמת מפחיע לי זה מה ההבדל בין השיער שלי עכשיו בין פאה, שזה אותו דבר בשבילי. אם הסיבה זה כשזה מושך, אם זה מושך אותך כי יש לי שיער ארוך, מה ההבדל אם אני שמה פאה? יש כאלה בחורות שיש להם שיער מגעיל, ופתאום הם מחליטים לשים פאה, גם אם הם לא דתיות, הם שמים פאה, כי הם אומרים, היום אני יכולה להיות, להיות עם שיער בלונד, בלונד, בלונד. כן. ובכן, זה נכון שפאה זה פחות טוב מכיסוי ראש רגיל, אבל גם פאה לאשכנזים נחשבת ככיסוי ראש, כי בכל אופן זה לא שיער אמיתי, אמנם השיער הזה שהיום משתמשות הנשים של בחורות מאיטליה בגיל 17, פאות קסטם. אז זה בעיה, נכון? זה לא משמש כלום וזה אפילו מגרה, לכן זה לא יחשב כחיסוי. אבל אם זה פאה צנועה, קצרה, שהיא בגדרי הצניעות, לאשכנזיות זה מהווה כיסוי ראש על פי מנהג אמותיהן. לספרדיות לא, צריכות ללכת בכיסוי ראש כמו שאת אומרת. אבל את צריכה לדעת שגם את כשתגיעי לפרק הנישואין תצטרכי לחסות את שערות הראש, ואישה שהולכת בגילוי ראש זו עבירה. זאת עבירה חמורה שעל כל פסיעה ופסיעה שהיא הולכת היא עוברת עבירה. אבל רגע, לפני השאלה הבאה, אני רוצה להגיד לך עוד דבר. וגודל השכר והמעלה והזכות של אישה שהולכת בכיסוי ראש, הוא לאין שיעור. וצריך לדעת שהרבה מניעות שאנשים לא יודעים ולא חושבים, נמנעים בגלל גילוי הראש של אישה. וכך מובא בזוהר הקדוש, שזה גורם טומאה בבית, עניות בבית, ושהילדים לא יוצאים גדולים בדור. ואם אישה הולכת בכיסוי ראש, מביא עשירות בבית, קדושה בבית, ושהבנים יוצאים גדולים בדור, ועל זה נאמר, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך,
הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. אני אראה לכם בנוגע לזה סרט מאוד מרגש, תכינו את הטישו, ואני לא אחראי לדמעות. כן? ערב טוב וברוך הבא. יש לי שתי שאלות. וואו, בהתחלת הערב. טוב, אני יודעת שאתה לשלב סיום. רציתי לדעת, בן אדם שרוצה כמו... אני אתחיל ככה, במדינת ישראל, כמו שאנחנו יודעים, יש הרבה אופוזיציות. עכשיו גם בדת יש את זה. בן אדם חילוני, ואני כמו שאני נחשבת בתור בן אדם חילוני, שרוצה לתפוס דרך, שאני אומרת לתפוס דרך, אני אוהבת את הדת, ואני יודעת שיש הרבה אופוזיציות גם בדת עצמה, יש את הלובביצ'ים, חבדניקים, יש את נטורי קרטה, יש את השס בארץ, ויש הרבה דברים, הרבה אופוזיציות בעצמם. עכשיו, לפני שבאתי הערב, אני שמעתי שאתה מגיע לפני כמה שבועות, והתלבטתי מכיוון שהיה גם, חילוקי דעות מאנשים, זאת אומרת, אנשים גם, כמו שאתם קוראים, חסידים ורבנים, שמרבה אלוהים, יש כאלה אומרים, עכשיו זה יכול להיות שמועות, אני לא יודעת, ואני אישית לא מכירה, אני לא מכירה אותך, אני שמעתי קלטת, ודווקא מצאתי שאתה יותר מצחיק מהגשש. הגשש שיבר. לא, זה היה קומדיה יפה, וגם באותו זמן מעניינת. אבל מה שרציתי להגיד זה בן אדם חילוני שרוצה להתאפס, שאני אומרת להתאפס זה לא להתאפס, זה למצוא דרך. ועכשיו, איזה כיוון אחרי, הרי יש את, כמו שאמרתי, יש את בני עקיבא וכיפה סרוגה, ועכשיו פשוט מאוד לדעת באיזה כיוון ללכת, מכיוון שיש הרבה השפעה מהרבה צדדים, ויש חלק שאומר זה לא טוב וזה לא טוב. ולפני שאני רק אסיים, גם את יש... את השאלה הראשונה. זה קשור לזה, יש דבר שבאמת יחזב אותי, ועכשיו זה יכול להיות רק שמועה, זה שאתה לא מעודד בחורים צעירים בארץ לשרת בצהל. אופה! שזה דבר קצת מאכזב, אני מקווה ש... אני יודעת שיהיה לך תשובה לזה, יש לך תשובות להכל, כמו שראינו. בטח, ואתה אמיתית, לא את החרטות שספרו לך. לא, זה לא, כמו שאמרתי, זה רק שמועות, יכול להיות שאני טועה. אבל... לפי שמועות אני לא כאן, שתדעי. אבל אני אסביר לך. קודם כל, אין פלגים ואין זרמים ביהדות ואין אופציות ואין אופוזיציות. צריך לדעת, יש מכנה אחד משותף, קוראים לו שולחן ערוך. מי שמקיים שולחן ערוך הוא 100%. מי שסוטה מהשולחן ערוך, לפי כמה שהוא סוטה, ככה הוא שווה. אם אדם שם כיפה בצבע כזה או אחר, מגבעת או שטריימל, בגד כמו שלי או בגד שחור או בגד צבעוני, זה לא מה שקובע. זה מנהגים, זה הולך לפי מנהג אבותיו וזה לפי מנהג אבותיו. לא זה הקובע. האם הוא נאמן לקיום השולחן ערוך שזה מחייב את כל בית ישראל או לא? זה הכל. עכשיו, אם את ספרדיה, לדוגמה, אז את צריכה ללכת לפי מנהג אבותייך, הספרדים, כמו שהם הלכו. אם את אשכנזיה, אז לפי מנהג אבותייך, ויש שולחן ערוך, ויש את הפוסקים, שהם פוסקים מה צריך לעשות. החזות החיצונית לא קובעת. אבל מה כן? יש אנשים שמראש הם לא מקיימים את כל השולחן ערוך, והביטוי החיצוני שלהם מורה זאת. לא שהבגד קבע שהוא פחות או יותר. הזהות שלו עם מישהו מזדהה, עם אותו חלק שאת קורא לו חלק, זה מה שהוא החליט שזה יסמל אותו. לדוגמה, היה פה בחורצ'יק נחמד שאמר, אני מסורתי. אין מושג כזה מסורתי. מסורתי, נכון, זה מי שמקיים את כל המסורת. אבל היום נתפס המושג מסורתי, חפיפניק. אז זאת אומרת, זה נקרא דתילוני. ואין דבר כזה על פי השולחן הערוך. זאת אומרת, איך הוא אמר? הוא אמר, למה חסידים וחילונים? והוא הבין שאין באמצע. ולכן בסוף הוא החליט להיות מה חסידים.
חסידים של השם, לא חסידים שדווקא, לא צריך להיות דווקא ויז'ניץ, בלז, סאטמר או זה או פה שם, לא. חסיד זה אדם שמתחסד עם קונו. אבל יש מושגים שנקראים חסידות, זה נכון. העיקר, שומרים שולחן ערוך או לא. לכן, החיצוניות לא תשנה הרבה, אלא אם כן את רוצה להגיד, אני בחיצוניות בגלל שהשקפה שלי לא בדיוק 100%. דבר נוסף, לגבי שירות בצהל. מעולם לא הטפנו לא לשרת בצהל, ומעולם לא הטפנו לשרת בצהל. מישהו לומד תורה ומצוות, גם על פי התורה הוא פטור, וגם על פי החוק הוא פטור. אז זה אין בעיה, חוץ מאלה שזה מפריע להם. מי שלא משרת בצהל, לדוגמה, אדם שהוא לא לומד תורה, אז הוא כן צריך לשרת בצהל. מה פירוש צריך לשרת בצהל? על פי הפטור של התורה, אין לו את הפטור, ועל פי החוק, אין לו את הפטור. יתרה מזאת, יש פעמים שהוא הופך להיות דין רודף, שרודף את אלה שלומדים בישיבות, ובגלל שהמכסה של הישיבות גודלת וחלק מזה זה רק נפיחות בעלמה, זה גורם שאחר כך מסתכלים על אלה שבאמת לומדים וגורם להם נזק. וזה דברי החזון איש זכר צדיק קדוש לברכה. זאת אומרת, אבל אם יתאפשר לו כמובן לקיים את גדרי התורה בצבא, אין לו את המניעה מזה. אני עצמי שרדתי בצהל, סיימתי 3 שנים, וגם בהצטיינות. אז ככה שהשמועות ששמע אינן נכונות, כמו הרבה שמועות שהפחידו אותך מלבוא לערב. ובטח אמרו לך שאני מפחיד, נכון? והתברר לך שאני מצחיק. ככה זה. אלה שלא רוצים שתהיה השפעה, מונעים בסיסמאות וסטיקרים. אלה שחכמים באים לבדוק. וחוץ מזה, היצ'קוק ממלא קופות. אז למה להיצ'קוק הולכים ואליי לא יבואו? את יודעת מה מפחיד באמת? האמת מפחידה את אלה שרוצים לחיות בשקר. אדם שרוצה לחיות בשקר לא מעוניין לדעת מן האמת כי היא תאיים עליו. לכן הוא בורח והוא ירוויח מזה. האמת תרדוף אחריו. ואם לא, הוא יגיע אליה. אבל אי אפשר להתחמק מן האמת. הבנת? תודה רבה. כן. גם את רוצה? בבקשה. רגע, יש פה תימני שאמרו לי שהוא מנפנף מהתחלת הערב. כן. טוב, קודם כל לומר לך ערב טוב. אנשים פה מפריעים לי. הלו, אוקיי. קודם כל אני אומר לך ערב טוב. פעמיים. אני אגיד לך גם 3 פעמים ערב טוב. תעשה לי להגיד לך שאתה רב מאוד מאוד מעניין. נעים לשמוע אותך. מה שנקרא רב עניין. רב עניין לעניין. אוקיי, ועכשיו לשאלה שלי. יש משפט בתורה שנאמר דרך ארץ קדמה לתורה. רציתי לדעת מה המסרים של המשפט הזה. ובכן, על פי המדרש, כתוב שדרך ארץ קדמה לתורה 26 דורות. כי מהאדם הראשון עד נוח, 10 דורות. מנוח ועד אברהם, 10 דורות. ומאברהם עד משה שקיבל את התורה, עוד 6 דורות. לפני כן לא הייתה תורה. מה היה? דרך ארץ. דרך ארץ קדמה לתורה 26 דורות. אבל מי שרוצה לפרש שלפני התורה הכי חשוב זה דרך ארץ והכי פחות חשוב זה תורה, לא הבין את מה שכתוב במדרש. שאלה נוספת. כן. שאלה נוספת. אוקיי. ערב טוב. ערב מעולה. מצב קיים, אוקיי? זוג, נשוי, 4 ילדים, מאושרים מפה
עד לשמיים. עד הכובע שלך. עד הכובע שלך. הבעל הולך לכנס כמו זה, ומחליט לחזור בתשובה. וואי, איזה הפתעה לאישה. רק שנייה. האישה, הוא מסביר לאישה מה שקרה, האישה חוששת, מתלבטת, בסוף אומרת, אני מנסה. עוברים כברת דרך, לא יודע של כמה זמן בדיוק, באיזשהו מקום היא נשברת ולא מתאים לה. האישה אומרת, תשמע, זה לא מתאים לי. לא, הוא לוחץ עליה לשים כיסוי ראש והיא מתעקשת שלא. מינון לאון מגיע המצב לפירוק המשפחה. איך אתה רואה את זה? זה התפרק כבר או בדרך? זה התפרק טוטלי. זוג, ארבעה ילדים. התגרשו כבר. התגרשו, חיים ורודים, יפים, להפליא. שמי ששמע שהם התגרשו, לא היה מאמין בחיים שהם התגרשו. ובפרט בגלל אמנון יצחק. אני לא הזכרתי את שמך, זה קודם כל. ודבר שני, אני לא יודע אם הוא הלך לראות את אמנון יצחק או ראה רב אחר, אבל לא היה בכנס דומה לזה. אז בוא אני אסביר לך. קודם כל אתה צריך להבין, אני מכיר אנשים שהתגרשו בגלל חביתה. תכיר לי אותם. תכיר לי את שלך. אבל בוא אני אסביר לך. להתווכח, מתווכחים הרבה. 60% מהחילונים שמתגרשים בישראל, לפי הנתונים, לא התגרשו בגלל דת. זה יכול להיות שהיא לא הגישה לו את החביתה בזמן, או שהיא לא עשתה את זה עם הבצל כמו שהוא ביקש 3 פעמים. מזה זה התגלגל ונהיה הצטברות של כעס, ויום אחד זה התפוצץ. לא המטפחת גרמה לה התפוצצות. זה שהבעל לא נשמע לאישה, היא לא יכולה לשאת זאת. מה עוד שהוא מנסה לכפות עליה לעשות דברים שלא כרצונה? לא, לא, תסלח לי לקטוע אותך, אבל היא השתדלה והיא רצתה. אני שמעתי. היא לא הייתה שומרת שבת, היא התחילה לשמור שבת. אבל המידות מגיעות... היה לה רצון טוב. שמעתי. אבל המידות מגיעות לגבול. כל אדם יש גבול למידה שלו. דוגמה, אתה עכשיו נחמד, מחייך. אם אני ארגיז אותך, תבליג אולי. עוד קצת, יום אחד תתפוצץ. לא התעצבן עליך אף פעם. לא, אבל המידה יש לה גבול. ואם לא יודעים לעבוד עם המידות, ואין הכוונה מאישיות רבנית אמיתית, אז באמת יכולים להגיע למצב כזה. ולפעמים יש מושגים של פשרה. מה זה פשרה? פירושו של דבר, אם אתה רוצה לחיות עם האישה, והאישה הזאת היא אישה טובה מכל הבחינות, וחסר לה משהו בעבודת הבורא יתברך, אז לא יכריחו אותך להכריח אותה. יש דברים שאתה לא מצווה להכריח אותה. תארת משפחה אי אפשר לוותר, וגם אם יתגרשו. אבל שאר דברים לא מחייבים אותך להכריח, אבל בדרכי נועם והסברים, ואם לא עכשיו עוד שנה, עוד שנתיים זה יבוא, כמו שגבר לפעמים אצלו העקבה היא יותר מן האישה. אבל צריך לדעת דבר אחד, מקרים כאלה יכולים לקרות, ואינם נובעים מן התורה, הם יכלו לקרוא בדיוק אותו דבר מסיבה אחרת. היא רוצה להיות בקנדה, הוא רוצה להיות בישראל או הפוך, וזה יכול להיות מסיבה אחרת, למה הוא לא בא הביתה בזמן, ולמה הוא מאחר, ולמה הוא לא נותן עצומי, ולמה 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 בלי סוף. זאת אומרת, הבעיות הן יותר שורשיות, והסממן האחרון שגרם, הוא רק הקש ששבר את גב הגמל, אבל זה באמת לא הקטע הזה ולא על זה התגרשו. המידות שהאדם לא יודע לכוון אותם ולא יודע להיות וטרן. חיי משפחה בנויים על ויתורים. כל אחד בא מקצה אחר וחייבים לוותר. ואני אומר לכם, אתם צחקתם כשאמרתי צומי, בפרט הנשים. הגברים לא צוחקים כי לא מבינים מה זה. זה הבעיה בקשר חיי הנישואין. כל מה שאישה בעצם רוצה זה מנה קדושה של תשומת לב. ואם הגבר יודע להעניק את זה, יש לו חיים מאושרים. רק מה הוא גבר? ומה פתאום, מה זה? מה זה? אוקיי. זה הבא, רגע, אם כבר אני מדבר, תן קצת. דבר. אני מקשיב לך 3 שעות כבר. בלי עין הרע.
זאת אומרת... וכל יום שעה באוטו גם. איך? מה היה המשך? כל יום שעה באוטו. וכל יום שעה באוטו. תהייתי נוסע לכל מקום. אשריך. ולא שאלת אותי אפילו. יש לי אישור. אני מקווה שאתה נוסע מקומות טובים. כן. אז הנקודה של חיים, הנקודה של חיים מאושרים, וזה לא רק בין בעל לאישה, זה בין אדם לחברו, זה הכבוד ההדדי. אם יודעים להעניק טיפה, מקבלים טיפותיים. זה הכלל. לא קודם שהוא ייתן או קודם שהיא תיתן, קודם אתה תיתן, ואל תדאג אתה תקבל, אם לא פעם ראשונה, שנייה, סופו של דבר שתקבל. זה החוכמה בכל החיים שלנו, בכמה משפטים בלבד. לתת ולתת ולתת. נתון תיתן, אומרת התורה. הענק תעניק. פתוח תפתח את ידך. הרבה מצוות של נתינה, התורה מחנכת אותנו. מדוע? משום שזה העיקר של האדם. כמו שהקדוש ברוך הוא נותן שלא על מנת לקבל, ונבראנו בצלם אלוקים, זה על מנת לתת ולא לקבל. וממילא תקבל. אבל זה הסוד הגדול. הבעיה שהגאווה של האדם מפריעה לו ואומרת לא, קודם הוא ולא מגיע לו ועכשיו אני לא אתן לו. לא, תתגבר על כל זה, תיתן באף על פי כן ותמיד רק תרוויח. להגיד מילה טובה לאישה על המאכל שהגישה. לא להזכיר שחסר מלח. זה פעם אחת קרה שאין מלח. אז מכל הארוחה נזכרת דווקא במלח. תעביר, תפרגן. תביא פעם פרחים, תרים טלפון באמצע העבודה. אתה עושה את זה? אני למדתי את זה במשך הזמן. אתה עושה את זה? אני עושה את זה. רק יש לי בעיה, אשתי מקדימה אותי. אשתי מגיעה אליי לעבודה. לא כל אנשים אותו דבר. מגיעה אליי, מביאה לי מנגו. ג'חנון. אתה רואה? כשאתה בעל טוב, האישה יותר טובה. זה מחייב. עכשיו תזכור, לשאלה... רגע, תמוני, לא נותן לדבר. בוא נה, אני התימני היחידי פה, אז דיר בלה. אתה לא היחידי, אתה לא היחידי. ובכן, הנקודה היא לזכור, לחשוב על הזולת. אם נעשה את זה בכל עניין, נרוויח. גם ביחסי מעביד, ועובד, חבר, שכן, אישה, בעל, הכל אותו, זו אותה נוסחה לכל מקום. בין אדם לחברו ובין אדם למקום, זה אותו דבר בדיוק. רק מה? כשאדם יצא מן העולם, ישאלו אותו, המלכת עליך את קונך? המלכת עליך את חברך? חבר שלך צריך להיות לפניך כמלך. ואהבת לרעך כמוך, ומה ששנוי עליך לא תעשה לחברך, ותשמח במה שיש לו כאילו יש לך. אם תלמד לחנך את עצמך בזה, תהיה מאושר על כל ימי חייך. כי כל המכבד את הבריות, גופו מכובד על הבריות. אתה מכבד, אתה מכובד. אתה מרגיש שאתה לא מכובד, סימן שאתה לא מכבד כראוי. זה הסוד. תודה על השאלה, כן. אוקיי, לשאלה, ערב מעולה. לשאלה הכי חשובה שאני מאמין תעניין את כולם פה, לפי חוכמתך, גדולתך והבנתך בתורה, שלום יהיה במדינת ישראל? בין מי למי? יש הרבה מלחמות שם. בינינו... נתחיל מבינינו לשכננו. אחרי זה... שלום עם אומות העולם לא יהיה עד גוג ומגוג, מלחמת גוג ומגוג בפתח, ורק לאחריה אומר הנביא מיכה בפרק ה', זה יהיה שלום. שלום לא של הפסקת אש עד להזדמנות הבאה, אלא שלום אמיתי של וחיתתו חרבותם נעיתים וחניתותיהם למזמרות, וכולי. כן, שלום בין יהודים כרגע נדרש מאוד בישראל, וגם זה במצב קשה ביותר, וזה מהסימנים של הדור האחרון שכתוב שהכפירה תלחם באמונה,
וזה המצב בכותרת רק למה שמתרחש היום שם, מפלגות שלמות שמצהירות נגד תורת ישראל ומחזיקים בה. זאת אומרת, המצב קשה מאוד היום, עוד לא היה דבר כזה מעולם. גויים נלחמו בתורתנו, ספגנו עלבונות ובזיונות, אבל מה שקורה היום בארץ מבחינה הזאת הדתית, הם קוראים לזה מלחמת תרבויות. יש תרבות מיובאת מהגויים שנלחמת נגד התרבות היהודית. ואתה יודע שלצערנו עד היום לא יודעים מי הוא יהודי. חוק כזה עוד לא עבר במדינת היהודים, לצערנו הרב. וזה הדבר היותר חשוב. ממילא אם בינינו יהיה שלום ונעבוד את הבורא כמו שצריך, הוא יסדר את הכל עם הגויים, אין בעיה. זאת אומרת, במלחמת גוג ומגוג, מדבריך אני מבין שהעולם נחרב, אם הבנתי שני נכון. שני שליש מהעולם ימותו, שליש יישארו. ישראל כלולה? גם ביניהם. מה עם קנדה? מה קנדה? אז אני אגיד לך דבר אחד פשוט. אני רוצה לבחור איפה להיות. קודם כל שתדע, אי אפשר לברוח מגזרת הבורא איפה שלא יהיה האדם. אבל בזוהר הקדוש כתוב שאמריקה תשקע במים. מנהטן גם? אתה יודע מה זה? כל אמריקה בלו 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 בלו. ולהתראות. אם אתה יכול לשחות עד ישראל, תשאר. תשמע, אחרי שהיה לפני שלושה ימים באוקלאומה, ההוריקן ב-250 מייל בשעה, כן. אני מאמין לה הכל היום. כן, אז תסתכל בזכריה, אומר... הנביא, פרק י' י' ד', שם כתוב את מה שאני אומר, לגבי שתי שלישיות העולם. ואתה אומר במוסף, הן גאלתי אתכם, אחרית כראשית. מה בראשית 80% מתו במצרים ו-20% ניצלו, אף באחרית כך יהיה. שני שליש ושליש, ועל השליש עוד נאמר, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. זה מה שנאמר, והבאתי את השלישית באש. גם השלישית עוד יעברו צירוף אחר צירוף. לכן מי שחכם, הרוצה לנצל במלחמת גוג ומגוג, יעסוק בתורה, ובגמילות חסדים. אם הוא מחזיק בתורה וגומל חסדים עם אחרים, הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. אם עשית לפנים משורת הדין, אעשה עמך גם לפנים משורת הדין. אוקיי, זאת אומרת במילים אחרות אני מבין שאתה אומר ששליש נשאר מהעולם ומדינת ישראל כלולה בשליש. אני צודק? זאת אומרת גם בהם יהיה העניין הזה. זאת אומרת, אנחנו והערבים שסביבנו... כל העולם בקיצור, מי שלא יהיו בסדר, סלמת. זאת אומרת, זה יכול להיות אי בקריביין, בישראל, זה לא משנה איפה זה יהיה. אפילו אם תהיה באמצע שחייה. אפילו מה? תהיה באמצע שחייה, לא יעזור. מי שנגזר, נגזר. ואם אני על רב סודה? זה לא חשוב עיוני. ההוריקן כשבא ולקח כמה נפשות, היה ירד מן השמיים, בא לקח את מי שצריך, אי אפשר לברוח ולהתראות. אני מודה לך על הזכות שנתת לי לשאול אותך שאלות ולקבל את התשובות. בציצית אולי תשים? יהיה בסדר. ציצית? ציצית? ציצית אחרונה של הערב. שתיסע איתי באוטו עם ציצית. פעם אחרונה אני מגיש לך. אישי, בוא, אישי, אני בא אליך. תראו מה זה עם ישראל חי.
ברוך השם. אין מה להגיד, זה אדם שהיה לו מעבר. שכה ילבו כמור בכל הארץ ובכל העולם, ואז באמת יהיה עולם שלם. באמת. כל הכבוד, זה היה מאוד מעניין, זה היה מאוד משפיע. אני מאוד מודה לרב. ואני מאוד מקווה איזה יום באמת לחזור בתשובה. וזה יבוא בעזרת השם, לאט לאט. כן, זה היה ניסיון טוב, זה נתן לי להכיר מי אני ומאיפה באתי. זה הקריב אותי ליהדות. היה יפה מאוד, אהבתי מאוד את זה, ואני מקווה שפעם הבאה נעשה את זה בסד אולימפיק עם כל היהודים שבמוריה. היה עשר, משהו. מעולה, עשר. כדאי לשמוע אותו כל יום. מה אתה אומר על זה? אין מה לומר, היה עשר. בן אדם צדיק. מה אתה אומר על זה היום? ממש מרגש, מקווה שהוא יבוא עוד כמה פעמים למוריאל. עשר, עשר של הרצאה. משהו מדהים. אנשים עובדים מחר, מה אפשר לעשות? באנו לשמוע הפתעה טובה מהרב אמנון יצחק, היה מאוד יפה והוא פשוט ולעניין, הוא טוב. כבוד הרב, לפי מה שאתה אומר, הממשלה צריכה ליפול. תמיד. עכשיו יש לי בעיה, אני הצבעתי ביבי. כן. מה אתה מציע? למי להצביע עכשיו? מה שתגיד? אז למי אני אצביע? בוא אני אסביר לך, בוא אני אסביר לך. למי שלא תצביע יהיה גרוע. רגע. אתה בגרועים. רגע. אבל השאלה, איזה עוונות אתה תקבל? אם שלחת את ביבי והוא יעשה דברים שאסור על פי התורה, אתה שלחת אותו. נתת לו כוח, ואתה תקבל את העוונות כי שלחת אותו. מי ששולח אדם לבצע פשע, הוא משלם. אתה יודע את זה, לא? זהו. אז לכן לא מצביעים בכלל. תן להם להסתדר לבד. שיצביעו רק ה-120. כי הם רוצים להיות שם. אתה לא מעניין אותך. בוא תקשיב. היה לפיד. היה בנט. נפתולי בוטן. היה כל מיני. מה קיבלת מהם? עליות מחירים, עליות דלק, הכל. מה קיבלת? רק לקחו ממך. אבל פעם אמרו הקורונה, זה מחייב לעלות המחירים בגלל שהקורונה גרמה כך וכך. נו, הפסיקה נגיד הקורונה, הורידו את המחירים בחזרה, לא, אף פעם הם לא מחזירים אחורה. תמיד רק מעלים, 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 מעלים. 82% ממה שאתה מתפרנס, הם לוקחים לך. אבל הטוב בגרועים, מה שטוב אצל ביבי, כן. לפחות שהוא מדבר, אתה רואה איזה בן אדם. בן אדם, אני אומר לך, אם תסרוק את שעפה ברוח, יש לו את שרה בבית. נכון, הוא מדביק את זה יש לפעמים. יש לו וויסקי לבריאות. נכון, ביבי, אין כמוהו, בפרט שיש לו שרה לה כזאת גדולה, חשובה. כן. זה אין כמו ביבי, מחריט שעוד לא נולד כמוהו. כל מה שהוא מבטיח, לא מקיים. זה לא יאומן כי סופר, איך אפשר להאמין לבן אדם שקר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הוא מכר אותך עם החיסונים, עשה ממך מעבדה, נהיית עכבר. עכבר, עכבר עשה אותך. טוב. אפשר לעבור לעוד שאלה? עוד שאלה. דיברת על השעה של כל בן אדם. כן. יש פתגם שאומר, יפה שעה אחת קודם. נכון. שמעתי. עכשיו נניח שעה קודם, לא תחזור בתשובה, משהו אחר. נניח, אני חוזר שעה קודם, עושה את זה. אז אני מפסיד את השעה, אז מה עשיתי בזה? אני אסביר לך. כשאומרים יפה שעה אחת קודם, מדובר שהאדם צריך לעשות, נגיד, מצוות, עניינים רוחניים. אז במקום להתמהמה, זריזין מקדימין למצוות. אז לכן אומרים לו, יפה שעה אחת קודם, למה תדחה את המצווה? מי אמר שתדחה עוד שעה? אף אחד. אז לכן, אם הקדמת שעה קודם, אתה יודע מתי אני מכין את הנרות לשבת? במוצאי שבת. למה? מי אמר שאני אחיה עוד שבוע? עד יום שישי? אז אני כבר מכין מוצא שבת. קודם כל את זה הספקתי לעשות. גמרנו. עכשיו השם ייתן חיים, נספיק עוד כמה דברים. לא מחכים עוד. כמה שיותר מוקדם. זה נקרא יפה שעה אחת קודם. לכן, יפה שעה קודם, הבאתי לכם ספרים, ציציות, בכיסויי ראש ודברים טובים, ויפה שעה אחת קודם שאני אסע הביתה ואני אתן לכם את הדברים, תהנו ותשכילו ממה שאמרתי, תעשו ותצליחו, אמן. יש לי ילדה שהיא צריכה לעבור ניתוח בלבלב, יש לה סרטן בלבלב.
בשמיני לחודש, אני צדחה. דתייה או חילונית? דתייה, בית דתי, כשר. הבנתי, כמה זמן זה? זה אחרי פסח גילו לי את זה. יש אפשרות לעשות השתלת לבלב? לא יודע, צריך... תדברו על זה מהר לפני שזה יסתבך. אם אפשר לעשות, ואם לא בארץ, אולי בחול. השתלת לבלב יכול להיות סיכוי יותר טוב מאשר תרופות שהם עושים, כימותרפי והכל. היא גמרה כבר את הכימותרפי, עכשיו היא צריכה רק להוציא אותך. בסדר, אני אומר, במידה וחליל הזה אומרים שלא יכול להתרפא, רק להאריך ימים קצת עד כמה שזה אפשר, לבדוק את האפשרות הזאת. תגידי לי משהו, היא הולכת בצניעות גמורה? כן, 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 גרביים, הכל, הכל. טוב, את מוכנה לצום בשבילה 40 יום ובעלך? אני קצת קשה, אני חולה סכרת וגם בעלי חולה סכרת. אני עם סכרת עשיתי 3 פעמים 40 יום וגם 3 ימים רצוף, אין שום בעיה, אף דרבה, זה מוריד את הסוכר. אני קצת קשה לי. קשה לך, אבל זה הבת שלך, את רוצה שהיא תחיה, את צריכה לעשות משהו מעל ומעבר. אני יכולה לתרום, אני גם תורמת לרעב. לא צריך שתתרימי, צריך שתתעני. אני כבר ככה. מה? את לא אוהבת לטענות, נכון? אוהבת לאכול. לא, אני לא אוכלת הרבה. אז אם את לא אוהבת לאכול, אין בעיה. לא אוכלת בשר. אז אין בעיה. לא אוכלת דגים. אז אין בעיה, גם זה אל תאכלי. מרק. אז מה שנשאר אל תאכלי. בערב תאכלי מלן, מלן, מלא. אני לא אוכל לאכול בלילה. אני עד 5 זהו. עד 5 בערב. זהו, לא אוכלת. אז בבוקר, לפני עמוד השחר, תאכלי. אין מה לעשות, אני נותן לך עצה, את רוצה תקחי, את לא רוצה, אני יכול לברך וזה לא יועיל. אם אין מצד המשפחה, הרי הגזרה הזאת היא גם כלפיכם, כי אתם סובלים גם כן, נכון? כן. אז אם אתם מראים שאתם מוכנים ומבינים, אז זה יכול לעזור. ככה זה עזר לחלק מהאנשים, לא לכולם, אבל לחלק זה עזר. כי תענית כזאת ביטלה את גזירת המן. 3 ימים רצוף. אם אדם מתענה זה 40 יום. לקחת רק 3 ימים? אם את יכולה רצוף אבל. רצוף. רצוף 72 שעות. אם את שמה 72 שעות זה כמו תענית אסתר שהייתה, וזה ביטל את גזירת המן להרוג את כל היהודים. אז אם את רוצה, בבקשה. אפשר לתרום במקום? לא, לא רוצה לתרום, אל תתרמי. אבל אתה פעם אמרת שאפשר לתרום במקום. אפשר, אבל את אני לא רוצה, אני רוצה שתתעני ובעלך. מה, הוא פה? כן. נו, איפה הוא? הנה חמודי, אתה מוכן? גם אתה קשה לך? הוא גם חולה לב. בסדר, זה לא בעיה, תשאלו את הרופא אם מותר לחולה לב לצום. אמרו לו שאסור לו לצום. אמרו לו? כן. אולי עוד פעם ישאל. אמרו לו יום אחד לא לצום, אז אתה רוצה. לא יודע, יגיד שיש לו מצב קשה של הבת שהוא צריך לעשות את זה, ונראה מה יגידו. תעני דיבור יעזור? את יכולה 40 יום לסתום את הפה? אני עובדת עם ילדים, לא. לא, אז זהו, זה בעיה. אני עושה, אני יכולה לעשות בבוקר, מי הבוקר? לא, אין דבר כזה. בקיצור, תקשיבי, לא בוער להיום, תתייעצו, תבררו עם הרופאים שלכם, צלצלו לשופר, תחזרו אליי, נראה מה אתם אומרים. יש עוד משהו חוץ מזה? זה מה שאמרתי. מה? את יכולה להוסיף, כן. זה ודאי יעזור אם תוסיפי. יש פה עוד אישה שמוכנה בשבילכם גם להוסיף. ודאי שזה יעזור עוד. את יודעת, היה הרב יעקב יוסף, מנוחתו עדן, היה לו גם בלבלב. ואמרו לו שאין לו יותר משלושה חודשים. ואני הלכתי פעמיים לירושלים, פעם אחת במקום שהוא נותן דרשות, ופעם במקום אחר, ביקשתי מהציבור שיקבלו 40 יום תענית לרפואתו. את יודעת מה קרה? במקום אחד 80 איש קיבלו, במקום שני 105 איש קיבלו. את יודעת כמה זמן הוא החזיק? עוד 2 שנים.
כשאמרו לו אין לו סיכוי שלושה חודשים, יש הקלטה שאומר בזכותך אני חי, בזכותך אני חי. למה? כי תענית 40 זה דבר עצום שאנשים לא יודעים מהו. לא סתם אני אומר לך, מה אכפת לי להגיד לך תתרמי, ומה אכפת לי להגיד לך קחי ברכה ולהתראות וגמרנו. אבל אני לא רוצה ללחוץ, תבדקו את עצמכם, תתייעצו עם הרופאים גם וכו', ותגידו לי. אפשר לקבל ברכה? רויטל בת לאה. רויטל בת לאה, רפואה שלמה. אמן, אמן, אמן. טוב. שלום כבוד הרב, אני באתי, אם אפשר לקבל ברכה של מישהי שנמצאת כרגע בבית חולים, חולת סרטן, ואני מבקש מכבוד הרב שייתן לה ברכה. דתייה או חילונית? היא דתייה, שומרת שבת. מה זה שומרת שבת? היא דתייה, היא לא נוסעת בשבת, היא לא... היא נשואה? היא, אני חושב, גרושה, אלמנה, סליחה. רואה טלוויזיה בשבת? לא, היא דתייה, היא דתייה, היא לא... ממש, אמרת שומרת שבת כזה, שומרת שבת כזה. אני יודע שזה מה שהרב שואל כל הזמן. אבל אני שואל, מה זה שומרת במלואה את השבת? ממש מאז ומעולם או בגלל הסרטן? לא, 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 לפני הסרטן גם. תמיד. כן, אני מקווה שאני לא טועה. אם אתה טועה זה לא יעזור מה שאני אומר. אז אם... אתה רוצה לברר בטלפון? כן, אני אשמח. תברר, תברר. לא, אבל הנה, אחותי נמצאת כאן, יש לה את הטלפון של האישה. בבקשה, שיצלצל ותשאל אותה אם באמת היא שומרת הכל ומתמיד. רינת. בסדר, יצלצל, רינת, צלצלי אליה. היא נמצאת כרגע בבית חולים ב... בסדר, אבל אם היא יודעת לענות, תענה ותגיד מה המצב. חשוב מאוד לדעת את זה. כן, תן לה בחור שורה שנייה פה בינתיים. אהלן, ערב טוב כבוד הרב. אהלן. אשתי בחודש התשיעי להיריון. טוב מאוד. כן. בגדול הכל היה בסדר. עוד לפני שבועיים עשינו איזושהי בדיקה, אמרו שיש איזה שהם ממצאים. שלחו אותנו ל-MRI, ראו איזה שני ממצאים כמו צ'יסטה. פנינו לרופא באופן פרטי, אמר הפסקת הריון מיידית, אם לא חודש לפני זה. שוב הגענו לעוד איזשהו ביקור בבלינסון, אמרו שאנחנו רואים כאן איזשהו משהו, לא יודעים ללכת כמו שהוא אמר, או להמליץ גם על הפסקת הריון. בוא תקשיב, מה יכול להיות הרי? מה יכול להיות? הוא דיבר על בין 30-90% ביגור שכלי קשה. כן. ומה, מותר להרוג מישהו, יש לו פיגור שכלי נגיד? מותר? אני אומר שלא. לא, אז מה אתה שואל בך? אני רק רוצה לקבל ברכה. אתה תקבל ברכה שהפיגור שכלי יהיה לרופאים, והילד שלך יהיה בריא. שלום כבוד הרב, לפני כשנה באתי אליך, עבדתי אליו מוחי, אמרתי לי שלמדתי 3 שעות כל יום, למדתי 3 שעות כל יום, אני מרגיש התקדמות, וקיבלתי על עצמי עוד להגיד תיקון החצות, וללמוד 20 דקות ב-11 תיקון החצות, ולהתפלל בנץ. ברוך השם. ואני לומד היום קראת קראת עצות ב-3 שעות, אבקש בקודו שבאת חודש שאני בריא, ושאני בחודם מהחבריי לעבור אותה לברך. מה השם שלך? רחמים בן שושנה. רחמים בן שושנה, השם יבריא אותך במאת אחוזים מהרה, אמן. אמן. יש עוד דבר שאני יכול לקבל על עצמי שזה יעזור? אתה בכיוון הנכון, יא חביבי. תודה רבה. כן, תן. תודה, שלום. שאלה לגבי תפילין של רשי ורבנו תם. אני מניח את התפילין, מחליף לפני השרוש וביתך. לא שומע מה אתה אומר. אני מחליף את התפילין של רבנו תם לפני השרוש וביתך. ואני שוקל לקנות זוג תפילין, כאילו להניח אותם ביחד. מה הדעה שלך בנושא הזה? לא שמעתי. אין לי דעות, אבל כתוב שמניחים 2 ביחד זה עדיף. אוקיי, תודה. לגבי, שמעת לגבי הקופסאות של תפילין חרוצות, שקונים את זה שזה מחולק הבתים לגמרי? שהבתים עצמם. מחולקים ל4. כן, זה יותר מהודר. אוקיי, ואם אפשר לקבל, להפנות אותי לסופר שאתה ממליץ עליו שיכתוב לי את התפילין? תפנה לשופר. אוקיי, עוד שאלה לנושא, שאדם נפטר מן העולם והולך למשפט, לא הבנתי מי לא בעצם... לא הבנתי מה אתה אומר. כשאדם נפטר והולך למשפט, מי שופט אותו, הדיינים או הקדוש ברוך הוא? לא הצלחתי לדעת. בית דין של מעלה, וזה דיינים שהיו בדור שהוא חי בו, שהקדימו למות לפניו. הבנתי, ואם אפשר להבין מבחינה טכנית את העניין של ההבדל בין שחיטה כאילו של התעשייתית
לבין שחיטה שהיא פרטית של חבורה נמשית של קהילות פז, מבחינת נגיד סתם לסבר את האוזן כמויות, אני באמת קונים אצלכם. הנה שעכשיו שחטנו עכשיו יצא רק שני ראשים מתוך עשרות, ואצל אחרים יוצא בין 40% ל-60%, איך זה יכול להיות? עכשיו שחטנו עופות, היום יצא 2,500 עופות, איך אנשים שוחטים 60,000, 90,000 כל יום? איך יוצא להם? כמה מורידים בכלל על סכינים? מי בכלל מוריד? אני לא רוצה לגלות לך דברים. מה קורה עם אלה שאנחנו פוסלים, מי לוקח אותם? בדצים לוקחים אותם. מה שאצלנו נבלות וטרפות, אצלהם זה בדץ. כי לא זורקים את זה. חבל. יש פה כמה קילו. אבל שמתי לב שחסר דברים אצלכם בחנויות. שמה? שחסר דברים בחנויות. בטח שחסר, כי לא יוצא. הבנתי. אדרבה, אם יש לך תמיד במצוי, זה סימן שאף אחד לא דואג לכשרות. איך יכול להיות? 2 מיליון אנשים, 2 מיליון עופות כל יום, כל יום, כל יום. צריכים כולם לאכול, נכון? איך יכול להיות שתמיד יוצא 2 מיליון? טוב, תודה. אפשר רק הרגע לברכה, מרדכי בן רחל? למי זה? מה זה? לי, בשבילי. למה, למה? להצלחה. מרדכי בן רחל, תלמד שעתיים כל יום תורה ויהיה לך ברכה והצלחה. כבוד הרב. שומע. השם ישמר אותך ויציל. אמן. אני מבקשת לברך את הבן יהונתן בן יוסף ויונה. יהונתן בן יוסף ויונה יזכה ל... יתחזק בעבודת השם. יתחזק בעבודת השם. ולגייר את הגויה שבא... יואו! לא, היא רוצה, היא רוצה, היא באה מחוץ לארץ לפה. והתחתן עם אישה כשרה על פי התורה. בעזרת השם. אמן. תהי בריאה. וכן לרפואת כל חולה עמו ישראל. אמן. וביניהם בעלי היקר יוסף בן רומיה ויצחק. אמן באמן. והשם ישמור אותך ויציל. גם אמן. כן, דבר. לא שומעים לו. או. קודם כל תודה רבה לרב, הכרת טובה על כל השנים, על כל המפעל שהרב עושה. לא רק ברוחניות, אלא גם בגשמיות. עברנו 3 שנים קשות עם כל התקופה הזאת של הקורונה וכל החיסונים, הכפייה והכל, והרב כמו תמיד רואה את המציאות, חוקר ובודק ולא סתם הולך כמו כולם אחרי העדר. יש השלכה לכל החיסונים, הרב דיבר והוכיח את זה בהרמון, המון עשרות שיעורים בווירוס טבעי, ויש מחקרים, והתגלגל לידיי מחקר שוודי, מניח שיש עוד הרבה מחקרים בעולם, והמחקר הזה מעיד שהגיע למסקנה שתכשיר הפייזר ועוד כל הדומים אליהם, הוא משנה את ה-DNA האנושי, כולל תאי המין הנושאים את המטען הגנטי לדור הבא. עכשיו לכאורה אדם, בחור ובחורה היום, שאחד מכיר את השני, יודע זה מחוסן, זה לא מחוסן, יודע להיזהר ולשמר, נגיד לא, מחליטים לא להתחתן כי יש לזה השלכות. אבל לדור הבא, הילדים, הנכדים והצאצאים, אם לא יהיה מעקב, האם יש פה עניין לרשום ספר יוחסין של מי כן להתחתן, מי לא להתחתן, כמו שהרבנות הראשית עושה היום בקשר לנישואין? אם יש ממזרים, אז לא לבוא בקהל השם. אין מי שיכול לעשות דבר כזה, משום שזה דבר שצריך להכיר את כל האוכלוסייה, ושהאוכלוסייה תהיה נענית ונשמעת, ושהיא לא תיתן נתוני כזב. אי אפשר לעשות כזה דבר, רק מבירורים ככה זהירים. מעבר לזה לא ניתן. אבל היום התפרסם, ביל גייטס מציע להקים ועדות מוות. מה זה ועדות מוות? הוא טוען שבקרוב, בגלל העומס הצפוי במחלקות בתי החולים, זה יעלה יותר מדי כסף ונטל כלכלי, לכן צריך להקים ועדה שתחליט מי משתלם כלכלית להשאיר אותו בחיים ואת מי להמית אותו. הוא אומר את זה במפורש, לא דילול דרך הזריקות רק, לא דרך הכדורים, לא דרך העננים של המטוסים שעושים כמטריילס,
לא דרך המזון המהונדס, אלא פשוט להמית אנשים, אתה לא משתלם שתחיה, סליחה, ביי. וככה לחסל את האוכלוסיות. אז אתה מבין איפה נמצאים? רק משיח יציל, ואנחנו צריכים להשתדל שהוא יבוא מהר במעשים הטובים שלנו. אמן. אמן, תודה רבה. ברוכים תהיו. שלום כבוד הרב. שלום. קוראים לי אורטל. אני בזוג גיל 16 עם בעלי, אני 20 שנה ביחד. לא נשואה. נשואה, נשואה. עם ארבעה ילדים. אז מה זה בזוגיות? לא, כאילו סך הכל 20 שנה אנחנו ביחד, נשואים, 10 שנים, 13 שנה כבר נשואים. 20 שנה בלי כיסוי ראש? לצערי, אם זה היה תלוי בי, אני... רק בך, יש לך ראש. נכון, צודק. נו, אז למה את לא שמה? למה? את חושבת שיותר יפה ככה? לא, אני גם ככה לא עושה בשיח. הנה, אני מביא לך, בבקשה. תקשיב. השאלה שלי, מתחילת הקורונה, אנחנו בית מסורתי, שומרים שבת, הכל, בעלי נכנס לכל העולם הקונספירציות. אני איתו ב-80% מכל מה שהוא אומר, אבל זה התחיל להיות, הוא התחיל, נכנס כבר לסוג של קאט מאוד חזקה, שהוא כבר התחיל לאבד הכל בחיים. לא הבנתי, מה הוא טוען? כל מה שאתה אומר, כל הסדר עולמי חדש והכל, אבל זה התחיל להיות שהוא התחיל גם לעשות איקס אחד גדול על כל החיים, על הכל מהכל, גם אם זה הגיע פתאום לדת, זה הגיע לכשרות, הכל מהכל, כאילו אני לא מכירה כבר את בעלי ברמה כזאת. בקיצור, הוא נהיה חרדי. הלוואי, אם זה... מה הלוואי? אמרת שהוא עכשיו התחיל לאכול כשרות ועכשיו... לא, ההפך הגמור. למה ההפך? לא הבנתי. הוא שמע אותי, הוא מאמין למה שאני אומר או לא מאמין? יפה, אחרי שהוא שמע אותך, הוא התחיל להיכנס לעוד סרטונים ועוד סרטונים. של מי? שלי או אחרים? אני כבר לא יודעת של מי. זה יכול להיות, יש גם מג'נים. כן, כן, זה בטוח הג'נים. שהוא שמע אותך, אני הייתי בעננים. למה לא הבאת אותו? אין לי מי לדבר. לא הבנתי, מה הוא טוען עכשיו? שלא כדאי לחיות? נגד כל העולם. הוא צודק, אבל מה הפירוש? במה זה מתבטא? אין דת, אין רבנים, אין... הוא צודק, אין הרבה רבנים. אין אמונה בדתות, אין... בדתות בטח שלא, מה יש לנו להאמין בדתות? כן, הוא מאמין רק בבורא עולם. הוא מצוין. אבל עכשיו, וכן, אבל עכשיו זה הוא האלוהים ואני האלוהים. לא, לא, אל תגזימי. הוא המבין... ואחרים לא מבינים, זהו טוען. כולם, סליחה שם, כולם מטומטמים. נכון, הוא צודק, רובם באמת מטומטמים. אני יודעת אם אני מדברת, אני יודעת שזה בעייתי לשאול אותך את זה. למה זה בעייתי? לא, כי אתה אותו, מה אני עושה עכשיו שכבר, שהוא יתנתק מהכל מהכל, אם זה מהדת. תבואי איתו אליי. הלוואי, אני עזבתי את הבית עם ארבעה ילדים. תביא לי טלפון, אני אדבר איתו עכשיו. הוא לא יענה. תביא לי טלפון. הלו. הוא לא יענה. הלו. אני מפחדת שזה לא יעשה. יעקב. אתה תצלצל מאצלך ואני אדבר. נו, תגידי לו את המספר. אני מפחד שזה יהיה יותר גרוע, כי אני לא חיה איתו עכשיו, אנחנו פרודים. אז הוא לא יכול לגעת בך, זה בסדר. לא, אבל ואם שהוא יתעצבן כשאני מכניסה אותו... הוא גם ככה עצבני, תביא. זה גם נכון. 052-7720. מה שמו? 76. מה שמו? שקד. וואו. שוקד על דבריו. תצא החוצה, תעשה את המספר שם ותיכנס. שבי, שבי. בינתיים תשימי את הכיסוי ראש, תפתיעי אותו. אתה
תפתיע אותו, אל תפחדי. עשית חיסונים, עשית חיסונים? ברוך השם, ניצלת. הוא לא עשה. אצלי יעשה. טוב מאוד, חכם. אבא שלו בטיפול נמרץ עכשיו, מונשם ומורדם, והוא לא מאמין ברופאים ולא בכלום, לא מוכן אפילו לגשת לבית חולים ברמה כזו. הוא יודע מה, מה, מה הם מתכננים. לא, אל תגידו שאנחנו באמצע הרצאה. לא, מה פתאום? אל חנה, אולי תצא, תדבר איתו אתה, תגיד לה שאני מזמין אותו אליי וזהו. אל תגיד למה, תגיד שאני ביקשתי וזהו. הוא מסוגל לנתק גם. אז ינתק, מה קרה? אם רב חיים יצא מהחלון... טוב, עוד שאלה בינתיים? כן? ערב טוב, אחי. ערב טוב. יש לי שאלה. יש לי הרבה שאלות. קוראים לי יונתן, ואני מת לשמור שבת, ואני לא יכול. אני בוגר 23 שנה, כל הישיבות בארץ. רמלה, באר שבע, דמון. ואני כל הזמן רק ב... כל הזמן הייתי מתפלל בבית הכנסת. כשהשתחררתי, גם כן, התפללתי וכבר עזבתי את זה. ואני לא יכול לשמור שבת, וקשה לי. מה קשה? לא יודע, קשה. הנה הבן שלי שיהיה בריא, הוא כבר חודש לקח על עצמו ציצית עם כיפה. והיום ראיתי, זה עשה לי רשרוש בלב, אתה מבין? שואל, למה קשה לך שבת? לא יודע, קשה לי. מה יש? טלוויזיה, קשה לי. לא הבנתי, אתה בגלל העגל הזה שקוראים לו טלוויזיה תפסיד את החיים? מי נמצא שם? הליצנים? תשמע, אני מאמין בו, שלא ת... אני לא לרדת בכנסת, לא מתפלל, לא שומר, לא כיפור. יש לך... אבל אני מאמין בו, כי אני אגיד לך למה אני מאמין בו. כן. אני הייתי 20 שנה, הייתי 30 שנה, משתמש. כן. הייתי מזריק. כן. יום אחד שכבתי במיטה, אמרתי לו, תשמע, בידיים שלך, אתה רוצה שאני אמשיך? או שאני אפסיק, זה הכל בידיים שלך. פחות מחודש הפסקתי, ברוך השם, כבר יותר מ-20 שנה. ברוך השם. אתה מבין? אני מה שביקשתי ממנו, מה שביקשתי, אני מקבל. אני ביקשתי אישה ששומרת, אישה של בית, אישה על הכיפק. ואלה, קרה לנו בפארק, מהעירייה, עשו לנו איזה כנס. עשיתי סביב מהאופניים, ראיתי מישהי, נכנסתי, וברוך השם, רק כבר חודש. אבל קשה לי לשמור שבת. לא קשה לך. תראה, יש דבר כזה, קוראים לו פטיש. אתה הולך עם פטיש, ניגש לטלוויזיה, אומר לה, ימחי, אסמק. זה לא רק טלוויזיה, זה... זה הרבה דברים. לא, לא, לא. אני אשמע, אני הייתי מעשן. לא. אני הפסקתי לעשן כבר חודשיים וחצי. שמעתי, די, די, זה רק טלוויזיה, די. אתה במקום טלוויזיה... אתה עושה לי חום, תכף אני מזיע. תקשיב, אתה לוקח את הסדרה מעם לועז על... פרשיות השבוע, ובליל שבת אחרי קידוש, אתה יושב לקרוא... אין לי קידוש, אני לבד, איזה קידוש? מה, ואדם שלבד לא עושה קידוש? אני לא עושה קידוש ככה. תעשה, מה הבעיה? כוס יין. מה הבעיה? לא, אני קשה לי. תשמע, אני, תשמע רגע, אני לפני כמה זמן, לפני כמה חודשים, בלילה, בא לי פתאום לנח תפילים, אני רציתי תפילים, ואין לי. דיברתי עם חבר ב-12 בלילה, דפק לי בדלת עם תפילין חדשים. הנחתי אחרי חודשיים, הפסקתי גם עם זה. שואל אותך שאלה, יש לך יצר רע גדול, אבל תקשיב. מה זה גדול? חבל על הזמן. תקשיב, אתה יותר גדול ממנו, כי אם שולחים לך כזה גדול, מתאמים את המשקל אחד מול השני. כי אתה יודע, באגרוף זה הולך אותו משקל. אתה, אם מביאים לך כזה גדול, סימן שאתה גדול. אז אתה צריך להתגבר עליו, זה התפקיד שלך. עכשיו תקשיב. אם קשה לך בהתחלה, אם יש לך חברים שומרי שבת, תעשה שבת אצלם. אתה תלך שבת אצל אלה ששומרים, אז יהיה לך קל, כי מה שהם יעשו גם אתה תעשה. ואז יהיה לך קל, שבת 1, 2, 3, אחרי זה אתה בכיף תעשה את זה לבד. תשמע לי... אני שמרתי שבתות, אני בבית סוהר שמרתי שבתות. עוד פעם, צריך... אבל פה אני לא יכול. עוד פעם, תכניס את עצמך לבית סוהר אצל החבר לשבת.
תהיה אצלו בפנים שבת אחת ועוד שבת ועוד שבת וגמרת את הסיפור. תשמע מה שאני אומר לך, לך על העצה שלי ותראה שתצליח. תראה באתי מהמיטה במיוחד אליך, סתכל. ותראה אני באתי מבני ברק עם ציצית בשבילך. בוא, בוא. אבל זה חייב אותי לשמור שבת, מה אני לא אכל? בוא, בוא! זה לא ב-12 בלילה! זה ב-9:30, איתה. אם אני אעשה בגלל שמור שבת? אתה תשמור, אני סומך עליך. אתה ניצחת את הסמים. אתה ניצחת את הסמים. אתה ניצחת את הסיגריות. אתה תנצח את היצר. זהו, עכשיו זהו. קדימה, שים את דברך שהחיינו. שים על הראש, תברך עכשיו שהחיינו. ברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו שהחיינו וקיימנו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. בהצלחה, בהצלחה, בהצלחה. אין קדוש כשר. כן. רגע, רגע. רגע, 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 רגע. אני אברך אותו ואתם תענו אמן. מה השם שלך? יונתן גבאי. יונתן גבאי בן? בן חווה. חווה. השם יזכה אותך לחזור להיות כמו שהיית בן ישיבה, צדיק. ויראה שמיים בריא ושלם, אמן. אמן. כבוד הרב, זאת לא שאלה, אני רק רוצה לבקש ברכה, אם אפשר. ברכה למה? לאח שלי. מה יש לו? הוא נפצע בתקרית שהייתה בעיר אלעד. כן. אתה זוכר שבאת להרצאה שם, שלשום? כן. והיו התקהלויות ובלגן. אז אח שלי מאוד אוהב אותך ורצה להגן על הכבוד שלך, והמשטרה לקחה אותו למעצר בעקבות זאת. ו... את השסניקים שתקפו שם היא לא לקחה אף אחד. רק את אלה שגוננו מפני ההפרעות של השסניקים, אז הם תפסו. זה מתוכנן. הכל מתוכנן עם המשטרה גם. כן. אז אח שלי מאז אותו מעצר במשטרה, הוא נפשית ממש קשה לו. לא קשה כלום, תגידי לו שהוא מסר נפש לכבוד התורה והשם יגן עליו תמיד. מה שמו? אמן. קוראים לו רועי. רועי בן? ציוויה. ציוויה, יזכה לכל טובה וברכה, בריאות והצלחה, וישלים השם חסרונותיו, ויסגר התיק ויפתח נגד השסניקים במהרה, אמן. תהיו בריאים, תודה לכם. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. ישר כוח על השיעור, ורצון שהשם יברך אותך, ואת משפחתך, ואת כל קהילת פז. אמן. כבוד הרב, רציתי לשאול, כתוב למלא ישראל שמרו שתי שבתות מיד נגלין, וכל כך הרבה שנים, ועדיין לא הייתה גאולה. אולי אפשר לומר שלשמור שבת כהלכתה, זה יהיה כמו שאמר החזון איש. החזון איש טוען שאם משתמשים בחשמל של חברת חשמל בשבת, זה כמו שאני אביא אליי הביתה אדם שסובב את המנועל הדינמו, ייצר לי חשמל ואני אשתמש. הוא קורא לזה חילול השם. הרב קניבסקי עליו השלום, יש סרטון ששואלים אותו לגבי הנושא הזה, הוא אומר זה כמו שאחד ישרוף חלילה ספר תורה ומישהו מדליק עם זה סיגריה. אז אני אומר, אם הציבור, או אולי דרך הרב, כמו שהרב עשה את האלף, הסעודת הודיה, אלף אנשים, אם יהיה כזה אפשרות, נגיד, כולם הזמינו גנרטורים באיזושהי דרך, דרך כבוד הרב, שאז יהיה יותר זול, ואז כמה שיותר יעברו לחשמל כשר, אולי זה יכול לחשב כהלכתה, וזה יכול לגרום לה... הגאולה או בפרט שכל השבוע ניזון מהשבת כי היא מקור הברכה. קודם כל אני מבקש ממך להסתובב לקהל ולשאול אם הם מסכימים. בוא נראה מה הם אומרים.
יהודים יקרים. דדה, הם שמעו, תשאל אם הם מסכימים. האם יש מישהו שרוצה לעבור לחשמל כשר בשבת? יש אפשרות גנרטור, יש אפשרות מצברים. קדימה, הצבעה. הנה, יש לך פה נגיד 15 איש, וזהו. איך הם מבצעים? עכשיו, מה עם גנץ? מה עם לפיד? מה עם ביבי? הם יעברו לגנרטור. הם יכניסו אותך לגנרטור. שאתה תהיה דינמו. לפחות אנחנו, כבוד הרב. לפחות הצעת. טוב. ולפחות 15 אמרו שמוכנים, גם טוב. מצוין. משתבח הבורא. כבוד הרב, עוד משהו. כן. אני פעם פגשתי את הראש של הידרדרות, וביקשתי ממנו שברך אותי, שאני אזכה את הרבים יותר ממנו. והוא ענה אמן. עכשיו, למה זה הידרדרות? ידוע, כי אם משדרים נשים עם פאות, וזה מינות וזה אסור. קודם כל אנחנו אומרים ולא תטורו, יש בכלל איסור הסתכלות על אישה, ואסור לשדר אישה עם פאה. להביתם בלוויזיות לנשים הביתה, אבל בכל זאת... וקוראים להם שיוויתי השם לנגדי תמיד, כן? זה העגל. כן. עכשיו, הוא ענה אמן, אבל להבדיל בין התמל הטוב... אל תדאג, זה לא יצליח. לא, אבל אני רציתי לבקש מכבוד הרב את אותה בקשה, שנזכה לזכות את הרבים יותר מכבוד הרב. למה לא? שתזכה להביא למשיח. אמן. ולסיום הרב, אם אפשר, אני אגיד רשימה של... והרב יענה אמן בסוף. יהי רצון שזיווג הגון לרותם רות בת אסתר ולבנותיה, ובני יחזור בתשובה ויתמלאו כל מי שרוצה בנו לטובה. אמן. וכן לאמור הרב. תן לו בבקשה. שלום לך כבוד הרב. יש לי יותר משאלה, זה בסדר? שאלה וחצי. אני אעשה את זה מהר, סליחה מכולכם. שמי שרון. דבר ראשון, זה משהו שקרה לי מאדר א'. כבודו, אתה באמת חבל הקדוש ברוך הוא, חבל אבות, שבנו מכמה חבלים, יש לך חבל רבי יוחאי כהן, והוא ממש עזר לי מאדר א'. אשתי הייתה בהיריון אחרי הרבה זמן שהיא לא הייתה, וההיריון היה חלש, הדופק היה חלש, הרופאים מאוד הפחידו, והתקשרתי אליכם. והוא הרגיע אותי וכיוון אותי, אמר לי, תשמע, כך חצי שנה, שעתיים לימוד מה שכבודו אומר, וגם אמר לי שני וחמישי תענית. הילד או הילדה, אני לא יודע, נפל, לצערי הרב. אבל לא הפסקתי. לפני כמה חודשים אשתי נכנסה להיריון, וההיריון ברוך השם תקין. תודה לאל, שאלוהים ישמור עליה ועל הילד, מה שיהיה. ודבר ראשון, בגלל מה שקרה, קודם כל להודות תודה לך, כי הוא ממך, תודה להשם, ורציתי... תודה להשם ואחר כך אנחנו, כן. נכון, קודם כל להשם ואחר כך אתה, ורציתי להודות גם לרבי יוחאי, רציתי לבקש בשבילו בקשה. שיזכה לזרע חי וקיים. אמן, בנים זכרים וצדיקים, שיהיו כמו כבוד הרב יהיו. אמן ואמן. אמן. גם הוא אמר לי על דברים כמו קורי הקביש שלא יהיה בבית ועוד כמה דברים נפלאים באמת שרצוי לציין שבאמת הוא אמר באמת הוא כיוון אותי והדריך אותי כמו אח גדול. תודה רבה. לא, לא כמו אח גדול. כמו אח. אני קטן, הוא גדול. לא, לא, זה בטלוויזיה גדול. רציתי גם בהזדמנות הזאת לבקש ממך סליחה. כשהייתי, אני הייתי חילוני. והיה לנו בשכונה אחד שהוא היה קיצוני, אל תעשו ככה, אל תעשו ככה. וכששמעתי על כבוד הרב שאמרו לי גם הוא מדבר קיצוני, אז פחדתי, אז הייתי חושב עליך קיצוני. וכשהיה חיקוי בארץ נהדרת צחקתי, גם על זה אני מבקש סליחה. וכשהכרתי אותך לפני כמה שנים, הפסדתי כמה פעמים בהתעמתות מול אנשים והשפילו אותי ולא הצלחתי, גם על זה סליחה. בקיצור, מחול לך. אני מודה לך. רציתי גם להודות לך, התחזקנו יותר, לא עשינו חיסונים, לא עשינו שום בדיקה, אף פעם לא, לא הייתי. בזכות זה תחיה.
בזכותך, ברוך השם. רציתי לקבל על עצמי כאן, למרות שהתחלתי את זה לפני, עוד בחגים, אשתי מאוד קשה לה עם זה, ממש קשה לה, והיה לנו 3 שנים מאז שהתחלתי לשמוע את הדברים האלה על בשר, זה 3 שנים, שאני מנסה לשכנע ולטפטף, לטפטף, לטפטף, לא הצלחתי. עד שקיבלתי, אחרי ראש השנה אמרתי, זהו, אני מפסיק בבית. הילדים שאלו, יש לנו 4 ילדים ברוך השם, והסברתי להם. הילדים אז אחריי, אשתי עדיין מאוד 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 קשה לה, כי הלוגיקה לא תופסת שמה. איך יכול להיות ואיך יכול להיות? איך יכול להיות שאמרו כולם להתחסן וזה הורג את האנשים? איך יכול להיות? אמרתי לה כמה כאלה, עדיין קשה לה, אבל היא אחריי, אבל הכלים עדיין לא קשרים, בעזרת השם שהשם... מה הבעיה? תכשיר את זה ותביא את הבשר ותגיד שלום, זה הכל. לא, כבר עשינו 2 קניות, ברוך השם. אבל תגעיל את הכלים. אני עובד גם על זה. מה הבעיה לעבוד? תזמין מישהו מאצלנו, הוא יבוא יגעיל ושלום. היא יודעת להגעיל. הבעיה... מה הבעיה? היא השר מטבח. נו, אתה תגעיל. באמת שאני לא צועד שם ככה בלי הרשות שלי. לא, אבל אז תקנה בסירים חדשים, שלום תביא ותיקח את הישנים, שים בצד. ואם היא תרצה, אחר כך היא תגעיל בזמנה החופשי. אם אני אשים אותה על הקו בטלפון? לא, היא תעלם. לא, היא לא. לא, היא תעשה לך דווקא. אז בעזרת השם שהשם ירקח את ליבה. מה, אתה לא שומע? 3 סירים תקנה וגמרנו. כמה יכול לעלות? 300-400 שקל גמר. זהו, גם בסירים זה בעיה. אני קונה עם מחזירה. לא, אתה לוקח את הישנים. מה אני מסביר? היא תצעק עליי, אני לא בוחר טוב. אז היא תצעק פעמיים וזהו. אני אעשה את זה. אז אני כאן מקבל... שאני את הבשר שהייתי קונה, כבר לא קונה, רק בשר כשר, ואם אין בשר כשר, לא נוגע. תצליחו, כל טוב. אמן. כבוד הרב, דבר אחד אחרון. כן. היה איזה מישהו שמאוד אהב אותך כאן בכפר סבא. כן. והוא נפטר כשעת הקורונה, הוא לא עשה חיסון, אבל הוא הגיע לבית חולים. תימני, עם הכובע, הקסקט. רבי אבנר בן יעקב סעדיה. המרחם על כל בריאותיו, הוא ירחם על נפש רוח נשמה של רבי אבנר בן... יעקב? סעדיה. סעדיה. השם יניחנו בגן עדן בכלל עמו ישראל, אמן. אמן. כבוד הרב, אני יכול לבקש את זה בברכה? כן. לשאול ממך ברכה זה כמו בפייס. לאשתי באמת הייתי רוצה לבקש דברים של העולם הזה. שם. ולי אני רוצה את העולם הבא. שם. אשתי נטלי בטרות. נטלי בטרות, תחזור בתשובה שלמה בשמחה. היא חזרה בתשובה. ולא יחסר לכל, בשמחה, היא עוד לא שמחה. כבודו, אפשר לבקש גם עולם הבא ותחיית המתים. אני לא מחלק את זה, זה צריכים לעבוד. ברכה שאני אזכה. תזכה לעולם הבא וכל מלד מתה. תודה רבה. כן. שאלה. תראי, כבוד הרב, אני את השאלה הכי חשובה אני אשאל עכשיו. כשאני יושנת, כבוד הרב, אז כשאני יושנת, כשאני כאילו לא ממש יושנת, פתאום אני שומעת ליד האוזן כל מיני קולות, ואני מתעוררת, ואני אומרת שמע ישראל בקול גדול, שמע ישראל, שם אלוקינו שם אחד, מזמור תהילים, וזה נעלם עד הבוקר. נפלא מאוד. אז מה זה? את מגרשת רוחות. מה, יש לי רוח בבית, השם ישמור? את אמרת שאת שומעת, לא? כן. נו, אז מה שמעת? אז מה נעשה לרוחות האלה? את יודעת לגרש אותם, מה הבעיה? מה, ועכשיו הם אצלי בבית? לא, רק כשאת מגיעה. אז מה, אז אני לא בסדר? את בסדר גמור, אולי את אישה קדושה שהם רוצים לשמוע ממך איזה דבר תורה. כן, אני יודעת, אני עושה את זה. טוב, כבוד הרב, עוד שאלה. פחות חשוב. קודם כל, באשדוד. למה אתה עושה את זה באשדוד? אתה עושה בנתניה. אולי נעשה אחר כך גם בנתניה, בואי נתחיל באשדוד. רחוק, הנה. יש אוטובוסים, מסעות חינם. טוב, עוד שאלה, כבוד הרב.
תראה, אני רוצה שאתה תגיד לי אם עבודת השם שלי היא בסדר, אם לא אז נשנה. אני ככה, אני קמה תפילה בבוקר כמו שהדרכת אותי פעם שעברה, אם אתה זוכר. עכשיו אני קורא משניות לעילוי נשמות מתים פרשת שבוע אני קורא כל יום, כל יום באותו יום. יותר טוב מהגברים. אחרי זה תהילים, אחרי זה יועץ פלא, אני מאוד אוהבת אותו, את אליעזר פאפו, והלכות שבת, אני חייבת הלכות שבת כל יום הלכה, ותיקוני זוהר הקדוש אני קורא, וזהו. עכשיו, עכשיו מובן למה הרוחות באות אלייך. תהי בריאה, תמשיכי ככה, את בסדר גמור. טוב. כבוד הרב, עוד שאלה אחת. בבקשה. ככה. יש לי שני בנות שיש לכל אחת בת. והרבה שנים זה כאילו לא נפקדות. הן הולכות בצניעות מלאה? כן. לא. ככה. ככה ככה, אז הן מקבלות. ככה ככה. ילכו בצניעות גמורה, תגידי, בעזרת השם ייפקדו ויזכו לבן זכר. אמן, טוב, בסדר. עוד שאלה קטנה. קטנטונת. קטנטונת. פעם פגשתי אחד בקבלה, הוא זה. מקובל. אז מקובל, אני לא יודעת. אז הוא אמר לי, נטילת ידיים של בוקר, צריך כאילו לסגור את העיניים. זה נכון? למה? לברך על נטילת ידיים בסגירת עיניים. לא חייבים. לא? לא כתוב בשולחן ערוך, לא. טוב, תודה כבוד הרב. תודה לך, הנה פה הבחור כאן יש פה בחור. בוא, תימני עם פאות, בוא. אין עליך הרב. תהיה בריא. רציתי לשאול אותך שאלה. כן. אני צליאק. צליאק זה אחד שלא יכול לאכול קמח וזה וכו'. כן. עכשיו רציתי לדעת אם יש איזושהי... תלמד שעתיים בתענית דיבור כל יום 90 יום רצוף. ותתפלל בתום כל שעתיים כאלה שאתה אחרי תענית דיבור, שעתיים רצופות, 90 יום כולל שבת וחגים, תתפלל על זה שתוכל לאכול ככל האדם. אני בא אליכם קובנה. או, זה מעניין. יאללה. אבל מקפז. איך? אני מודה לכם רבותיי. שלום כבוד הרב. יש לי שאלה, היום אמרת ש... הקדוש ברוך הוא כאילו למעלה מצפים מאיתנו להיות משהו, ומצד שני שאני מתחזקת לאחרונה אמרו לי שגם אם אני מוסיפה מחולצה שייכות בד עליה או קצת יותר שמגיעים לשמיים זה כאילו משקל כבד בזכויות, שזה כאילו אפילו מפחית מהעבירות, משהו כזה. זה הלצנים של הדור אומרים את זה. יש לצנים בדור שקוראים להם מרצים חדשים שהם חרטטים את הקהל בשביל שיהיו מבסוטים. ודאי שכל דבר שאדם עושה זה טוב, אבל לא כבר במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי עם חוט אחד. לא, הכוונה כאילו כל פיסת בד שאתה מוסיף עם זה גופייה ולקחת על עצמך אפילו ככה זה טוב להתקדם חריט, ככה. חריט. את צריכה להתכסות לגמרי. זהו. אם לא מתכסים לגמרי, אז עדיין זה פריצות. ופריצות זה פריצות. זה כמו שבן אדם מעשן סיגריה ואומרים לו, תעשן פחות שחטה. נכון שזה פחות, אבל עדיין אתה מחלל שבת. אז אתה עדיין מחלל שבת. אז אדם צריך להבין, מה שצריך לעשות, צריך לעשות שלם. שלם. רגע. אם בעל הבית שלך נגיד שאת עובדת והוא בא ואומר לך כמה מגיע לך 7,000 קחי 200 למה כל 200 זה עוד משהו מתוך וזה נחשב בעוד חודש נדבר אבל אני מתכוון לתת לך בסוף אני אתן לך את 7,000 את תסכימי? לא את רוצה את כל מה שמגיע לך עכשיו נכון? אמן. הקדוש ברוך הוא רוצה את מה שמגיע לו מזמן אצלך את בעלת חוב הרבה זמן. ברוך השם, את התעוררת נגיד. אבל לא עושים את זה ככה. עושים בשלמות. התחלת, תתחילי, תקחי כל דבר,
תלמדי טוב מה צריך לעשות, תעשי אותו בשלמות. דבר שהוא שלם, גורר אחריו עוד שלם ועוד שלם. כמו בטבעות. טבעת שכרוכה בטבעת, אם הן סגורות, הן לא ייפרדו. אבל אם תשאירי פתח קטן, צ'יק, זה יוצא. זה לא מחזיק. צריך מצווה גוררת מצווה. מצווה גוררת מצווה. אבל הן צריכות להיות קשורות ושיקרא מצווה. זאת אומרת שהיא תחשב מצווה ממש. לא רבע מצווה, לשליש ולרמיע לא שמענו. צריך להיות מצווה שלמה. ואפשר לקבל ברכה? כן, שתזכי להיות שלמה במצוות. בעזרת השם ומאושרת, הרבה, שיהיה לי הרבה אושר. את רוצה להיות מאושרת? עוד קצת אפילו. את כן. רוצה מאושרת? כן, מאוד. תוציא את העגיל שלא יקשרו אותך לעמוד. אין בעיה, כבוד הרב, אני מורידה אותו. תבין, תבין. עזריל, הנה ירד, יופי, תודה רבה, ברוכה תהיה. תודה, כבוד הרב. כן.